ננוטי, ברוכים הבאים בננוטי. בננוטי דודי, ובפרימה קוזה, ונבו ריקונטרה טוטי. Questo shiur è dedicato per la fascia madre Dalia Lea bat Fide Yocheved. Come tutti voi avete sentito questi ultimi giorni, chi è bene, chi è un po' meno bene, abbiamo l'onore di avere qua con noi un rav che gira per tutto il mondo, gira per tutto il mondo, tutta l'America, Europa, anche in Israele. Ed è ultimamente molto conosciuto per tutti i coser di Shuvah che fa, col suo stile un po' particolare, di cui tutti parlano. E Baruch Hashem abbiamo lo scudo di averlo qua noi, anche qua a Milano. Stasera Bezat Hashem sarà un show molto interessante, spero che a tutti voi piaccia e apra gli occhi, Bezat Hashem. E niente, diamo la parola a Rav Yosef Mizrahi. הרב יוסף מזרחי, בכבוד. Thank you very much. בקשר, תשאו כאן. תודה. בניות שוברים. Thank you. אני שמח להיות איתכם פה במילאנו. אני חשבתי שבארץ חם, אני עוד לא ידעתי מה זה חם, ברוך השם. ואנחנו נדבר, אני התבקשתי לדבר על עניינים של תורה ומדע. רק מה הבעיה? יש לי כבר סרט מאוד מפורסם, תורה ומדע באינטרנט, שכבר תרגמו אותו לשמונה או תשע שפות. אז כבר זה קל מאוד, עכשיו מתרגמים את זה אפילו לאיטלקית, עוד מעט זה יהיה מוכן, מישהו פה מתרגם את זה. יש את זה בצרפתית, אנגלית, עברית, פרסית, יש את זה בפרסית. הורידו את הקול שלי, שמו פרסית. אז אתם כולכם יכולים לשמוע את הסרט הזה אצלי בוובסייט, בדף הראשי. divineinformation.com. זה סרט שכל יהודי חייב לראות לפחות פעם אחת טוב טוב. זה מסביר המון המון על התורה, איך יודעים שהכל מן השמיים, איך יודעים שזה הכל ידיעה, לא אמונה, ידיעה. אז כיוון שיש כבר את הסרט הזה, ואתם יכולים אחר כך ללחוץ ולראות את כולו ב-DVD או בוובסייט, באתר שלי, אז היום אני אדבר על דברים דומים, אבל שונים. אתם יודעים, החכמים, חז"ל, המגבת, חז"ל, הם, הייתה להם מסורה, אינפורמציה, תודה, הייתה להם אינפורמציה שקיבלנו אותה בהר סיני. אחד הבעיות שהרבה היום לא יודעים זה שהתלמוד מחולק בעצם לשלושה חלקים. יש חלק אחד שזה תורה מן השמיים, מה שהשם נתן, כל מה שנוגע להלכה, דברים על המדע. אם זה נוגע להלכה, נפקמינה להלכה, הקדוש ברוך הוא נתן את זה מן השמיים, ותוך כדי שאנחנו לומדים את ההלכה מבינים שהתורה מן השמיים. למשל, כל שיש לו קסקסת יש לו סנפיר, כל דג שיש לו קסקסים מובטח שיש לו סנפירים. זה דבר של כשרות. אז הקדוש ברוך הוא אמר, כל מה שבראתי בים, אם יש לו קסקסים תמיד יהיה לו סנפירים. אף פעם לא תמצא משהו עם קסקסים בלי סנפירים, אין לך מה לדאוג. זה דבר שצריכים לדעת אותו, כי יהודים אוכלים דגים, אוכלים כל מיני דברים מהים. זה קיבלנו בהר סיני, תורה שבעל פה, וזה מראה שזה שברא את כל העולם כתב את זה. אדם רגיל לא יכול לדעת מה יש בים. אדם רגיל לא יכול לדעת מה יהיה בשלושת אלפים שנה הבאות, מי יתחבר עם מי, יש כל מיני החלאות, כל מיני דגים מתערבבים אחד עם השני, וממילא הדגים האלה הם כבר דגים שלא היו בזמן שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה. בזמן שהשם נתן את התורה, יש היום נגיד כמה אלפים או מאות אלפים של דגים שהם לא היו בזמן התורה. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח, כל שיש לו קסקסת יש לו סנפיר, זה רואים מכאן שהתורה היא מן השמיים. זה דוגמה אחת. אני אתן עוד דוגמה ונמשיך הלאה. יש עוד דוגמה. ביהדות צריך לדעת כל פעם מתי הירח מתחדש. מתי שהירח מתחדש, אז ממילא ראש חודש ביהדות,
חידוש הירח כל חודש. היום יש לוח שנה, כתב אותו הלל, הלל, נכד של הלל הזקן, הוא כתב את הלוח שנה. יש לנו כבר את כל הלוח היום, עד שיבוא משיח בעזרת השם. אבל לפני שכתב את הלוח, כל חודש היו מחליטים מתי ראש חודש. איך היו יודעים? היו מסתכלים על הירח, איך שהמסלול של הירח נגמר ומתחיל חדש, מיד היו מכריזים ראש חודש. אז הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי השעה ו-73 חלקים. החידוש של הירח הוא לא יכול להיות פחות מ-29 יום וחצי ושני שליש השעה, שזה 40 דקות, ו-73 חלקים, זה בערך 3 דקות וכמה שניות. 29 יום, 12 שעות, 43 דקות וכמה שניות. אם יהיה פחות, חז ושלום, יש טעות בתורה. התורה אמרה, אין חידושה של לבנה פחותה, אף פעם לא יהיה פחות. זה דוגמה למשל על הלכה שצריכים לדעת מתי חידוש הירח, אבל מכאן רואים שזה שברא את העולם ואת הירח, רק הוא יכול היה לדעת כזו אינפורמציה. לא היה לוויינים, לא היה מחשבים, לא היה נאסא, לא היה את מה שיש היום. זה נכתב לפני 3,300, זה ניתן לפני 3,300 שנה, וידעו דברים שהיום אפילו בקושי המדענים גילו. אז נאסא והגרמנים, הם גילו אחרי מחקר של הרבה הרבה שנים, הם גילו בדיוק את המספר של התורה, עם הבדל של 1/10,000 של שנייה. הבדל מאוד מאוד קטן. המדענים היום גילו מה שהתורה אמרה לפני 3,300 שנה. אבל יש דברים שזה לא נוגע להלכה. למשל, מה מסתובב סביב מה? השמש הולך סביב הירח, או הירח הולך, או השמש סביב כדור הארץ, או כדור הארץ הולך סביב השמש. זה הקדוש ברוך הוא לא גילה לנו בהר סיני. למה? אין הבדל. אנחנו צריכים לדעת, אור מתפללים תפילת שחרית, חושך מתפללים תפילת ערבית, זהו זה, מה זה משנה איך נהיה חושך? נהיה חושך זמן קריאת שמה של ערבית, נהיה אור זמן קריאת שמה של שחרית, ברית מילה שעות היום, זה מה שחשוב, זה לא משנה איך נהיה אור. אבל מה, המדענים פעם, אז היו היוונים הם המדענים, לפני 2,000 שנה. הרבה פעמים חז"ל, היה להם דיבייט, התעמתות עם המדענים. זאת אומרת, המדענים של היוונים היו אומרים משהו, חז"ל היו אומרים משהו, לפעמים היו מתווכחים ביניהם. על איזה דברים התווכחו? על דברים פילוסופיים, לא דברים של הלכה יהודית. יש דברים גם שהתווכחו על הלכה יהודית. אבל רוב הדברים שהתווכחו, למשל, מה נהיה התרנגול? האפרוח, ממה נהיה? נהיה מהצהוב או נהיה מהלבן? מה נהיה האפרוח שבביצה? הלבן או הצהוב? מה אתם אומרים? צהוב. מה? צהוב או הלבן? אלה אמרו צהוב, אלה אמרו לבן. היום המציאות מראה עם מיקרוסקופ שלא הלבן ולא הצהוב זה האפרוח. מה זה האפרוח? זה זרע קטן, קטן, קטן שאי אפשר לראות אותו בעין, צריך מיקרוסקופ. והזרע הזה מתפתח לאפרוח. אז מה זה הלבן והצהוב? הקדוש ברוך הוא ידע שהאפרוח הזה הוא סגור בתוך קליפה, אין לו איפה להביא אוכל, אין אמא שלו שתאכיל אותו כמו בתינוק, לכן נתן לו את כל מה שהוא צריך כדי לחיות עד שהביצה תישבר, הקליפה. זאת אומרת, הלבן והצהוב זה האוכל של האפרוח. אבל מה? החכמים בזמנם לא היה להם מיקרוסקופ, וזה לא כתוב בתורה. אם היה כתוב בתורה הצהוב זה האפרוח, אז גמרנו, הקדוש ברוך הוא גילה לנו. אם היה כתוב הלבן זה האפרוח, אז גמרנו, נגמר הוויכוח. אבל עכשיו שכתוב, שלא כתוב למשל על האפרוח כלום, אז סתם התווכחו ביניהם. אלה חשבו ככה, אלה חשבו ככה, זה לא משנה. זה לא נוגע להלכה. אין פה הלכה, נגמר הסיפור. טוב, זה דוגמה לדברים שהחכמים לפעמים העתיקו מחכמי יוון. עכשיו היוונים אמרו, מה משרת את מה? המשרת משרת את המלך, או המלך משרת את המלך הולך מסביב למשרת? המלך יושב והמשרת הולך מסביבו, או שהמשרת יושב עם האוכל והמלך הולך מסביבו ואוכל? המלך יושב
והמשרת הולך מסביב, נכון? אז היוונים אמרו, תראה, זה שברא את העולם, זה שברא את העולם, ברא איפה שאנשים חיים, נכון? ברא להם שמש שתשרת אותם, נותנת חום, נותנת קור, נותנת אור, סליחה. אז ממילא השמש, היא משרתת את כדור הארץ, אז היא חייבת שהיא הולכת מסביב לכדור הארץ. היום מראים לך נאסא, שזה הפוך. כדור הארץ הולך סביב השמש. אין בעיה, זה לא קיבלנו בהר סיני. זה מה שהתווכחו עם החכמים, עם היוונים. לפעמים חזל אמרו ליוונים, אתם צודקים. הודו חכמי ישראל לחכמי יוון. זה כתוב כמה פעמים בתלמוד. אני אספר לכם, אם כבר מדברים על השמש, תשמעו סיפור, לא שמעתם בחיים שלכם כזה סיפור. יש איזה אחת שהיא החליטה לרשום בעלות בספיין, בספרד, על השמש. היא באה לממשלת ספרד, אמרה, אני רוצה לרשום שאני הבעל הבית של השמש. אז אם זה היה בישראל, היו אומרים לה, גברת, לכי מהר לאברבנל. שולחים אותה לאברבנל. אבל כנראה בספרד הממשלה הם אברבנל, שאמרו לה, אין בעיה, נרשום אותך. רשמו אותה, היא הבעל הבית של השמש. רשמה, היא הבעל הבית של השמש. טוב, עכשיו היא אומרת, אני רוצה למכור חלקות בשמש לאנשים, כמו שמכרו בירח, 1 יורו ל-1 קילומטר. כל קילומטר סקוואר, 1 יורו. ויש מספיק משוגעים בעולם, התחילו לקנות ממנה. כל אחד קונה קילומטר בשמש. לאט לאט היא התחילה להרוויח כסף, ברוך השם שהעולם הזה מלא באנשים בלי שכל, התחילו לקנות ממנה חתיכות מהשמש. אז eBay, פתאום ראו שהיא מוכרת את השמש, סגרו אותה. כתבו לה, זה נגד our policy. It's against our policy. You cannot sell the sun. אין פה משהו ממשי. מה אתם חושבים שהיא עשתה? היא טובעת עכשיו את eBay בספיין, בספרד, ובית משפט קיבל את התביעה. היא רוצה 45 אלף יורו, שהיא הפסידה עד עכשיו, מאז שסגרו לה את האקאונט, עד עכשיו היא טוענת שהיא הפסידה 45 אלף יורו. זה נשמע כמו בודיחה של 1 באפריל, לא? אבל חכו. אבל השמש לא שייכת לממשלת ספרד. זה תגיד לחואן קרלוס, לא יודע איך קוראים לו. חואן, תגיד להם שם. אני יודע מה. מה אתה רוצה שאני אענה לך? אני מספר לכם סיפור שהיה. זה נשמע סיפור מארץ המפגרים, אבל זה סיפור. בקיצור, אז עכשיו, היום אני סיפרתי את זה לבני ולעדינה, איפה שאני מתארח. אז אמר בני, אתה יודע, יש לי רעיון, שכל האנשים שנשרפו מהשמש, כל מי שקיבל סרטן האור מהשמש, כל מי שמזיע כמוך מהשמש כל היום, כולם צריכים לתבוע אותה. כי היא הבעל הבית של השמש. מיליונים, עכשיו מיליארדים יתבעו ממנה, גמרנו. זה היא עוד לא חשבה. הנה, בני פה, לא ראיתי שאתה פה. הראש פרסי. אבל איזה... יוצא פה דבר מאוד מעניין. חלק מהתלמוד זה תורה למשה מהר סיני, תורה שבעל פה. חלק מהתלמוד זה מדע, כל מיני מדע שהעתיקו מהיוונים ומה שסברו באותו זמן הרופאים. והחלק השלישי של התלמוד זה כל מה שהיה באותו זמן. מלחמות, מי חי, מי מת, מי נהיה מלך, מה קרה, חורבן בית המקדש, כל מיני תקנות, כל מיני דברים שעשו. זה לא בא מהר סיני, זה דברים שהיו קורים בעולם. כמו שהיום רבנים לפעמים כותבים בספרים שלהם, כל מיני דברים שגם קשורים לעולם, למלחמה. בעוד 50 שנה אנשים יקראו את זה, בעוד 100 שנה הם ידעו על המלחמה מהספרים. כבר לא ידעו מזה, זה כבר, העולם כבר יהיה עוד 100 שנה, אנשים ישמעו שהיה מלחמה עם חמאס, וכך וכך קרה, ושאלו את הרבנים כל מיני שאלות, וחייל אחד ככה, וחייל אחד מת, ורצו לקחת ממנו את הריאות, את הלב, את הכבד, ולתת את זה לחייל אחר. זה שהוא כותב על המלחמה בספר שלו, זה לא הלכה. זה by the way, הוא מספר also כל מיני דברים. זה לא, לא לטעות, הרבה פעמים אנשים טועים, אומרים, אתם אומרים שאין אף טעות בתורה. הנה, אומרים כל מיני דברים שכתוב בתלמוד.
לא כל מה שכתוב בתלמוד בא מהר סיני, דברים מסוימים, החכמים ככה חשבו, לא הכל השם אמר, הבנתם עד לכאן? נתקדם הלאה. היום אני רוצה לדבר, ברשותכם, מה שאני קורא, תורה and science part 2, תורה ומדע חלק שני, תורה ומדע חלק שני. אני רוצה להראות לכם איזה ידע היה לחכמים, שרואים שהאינפורמציה הזאת לא יכולה הייתה לבוא מאדם בשר ודם, אלא רק מזה שברא את העולם. שומעים? שימו לב, דבר ראשון, כתוב בתורה, כל מה שאני קורא על המסך לפניכם, כתוב בתורה, ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, לבין המים אשר מעל הרקיע. מיד שואלים כולם, איזה מים יש מעל הרקיע? יש מים בעולם, אבל עכשיו שאתה מסתכל בשמיים, אתה טס עכשיו, המטוס עולה לשמיים, אתה רואה באיזשהו מקום ים, אוקיינוס, בשמיים? אתה לא רואה מים. איפה אתה רואה מים? שאלה מפורסמת, כולם שואלים. התורה, ספר תהילים בתנך, פרק קוף ממחת, התורה אומרת ככה, הללוהו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יעללו את שם השם כי הוא ציוון ונבראו. אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, כל יום אומרים את זה בבוקר בשחרית. השאלה היא כזאת, דוד המלך כותב לשמיים והמים אשר מעל השמיים שהם יעללו את שם השם כי הוא ציוון ונבראו. זאת אומרת, דוד המלך ידע לפני 3,000 שנה שיש מים מעל השמיים. השאלה איזה מים מדובר פה? גם בתורה כתוב, גם בתהילים כתוב. בואו נראה מה כתוב. חזל גילו לנו לפני 2,000 שנה, יש כזה מאמר חזל שהמים העליונים עומדים במאמר. כלומר, בדבר השם. השם ציווה והמים האלה עומדים. הם כפויים כגלידי קרח. גלידה, מה זה גלידה? מאיפה באה המילה גלידה? זה בא מהתלמוד. רש"י מדבר על גלידה, זה חתיכות קרח. אז מה זה אומר? החתיכות האלה של המים, הם לא מים רגילים, זה גושים ענקיים של קרח, שהקדוש ברוך הוא ציווה והם עומדים מעל השמיים, והם מרובים יותר מהמים התחתונים שבעולמנו. מי אומר את זה? מדרש רבה, בראשית פרשה ד' עוד ג' ועוד ה'. זאת אומרת, אנחנו רואים מדרש רבה נכתב לפני 1800 שנה בערך. במדרש רבה כתוב שיש מים מעל השמיים והם קרח והם יותר מהמים שיש בעולם. כמה מים יש בעולם? 72% מהעולם הזה זה מים. והעומק שהגיעו 12 קילומטר. זה עמוק מאוד. כמה מים יש בעולם, זה אפילו לא גרגיר קטן ליד המים שיש מעל השמיים. איזה מים יש מעל השמיים? בואו נראה. אמר רבי יהושע, כל העולם ממים עליונים הוא שותה. בפרקי רבי אליעזר פרק ה' כתוב לפני 2,000 שנה, כתוב, יש שני סוגי גשמים. אחד מקורו במי האוקיינוס שמתאדים, הוא רוב הגשם שבעולם, והסוג השני של הגשמים הוא כשירצה הקדוש ברוך הוא לברך צמחה של ארץ, פותח אוצרו הטוב שבשמיים וממטיר על הארץ ומזריעה זרע של ברכה, שנאמר יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים. אני אסביר. בפרקי רבי אליעזר, גם כזה לפני 2,000 שנה, הוא אומר לפעמים אתה רואה גשם, זה גשם שבא מהעננים, יש humidity, לחות, מהמים, המים עולים למעלה, כל הזמן יש לחות, ואז נהיים עננים, ונהיה לחץ, והעננים מתפוצצים, ויורד גשם, ועוד פעם לחות. זאת אומרת, כל הזמן זה במעגל. מים עולים, מים יורדים. זה עננים. אבל יש גשם אחד שהוא לא בא מהעננים. הוא בא מלמעלה, למעלה, למעלה, הרבה הרבה מעל העננים. ממקום שנקרא אוצרו של הקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא יש אוצר בשמיים, וזה מה שכתוב בספר דברים כ"ח פסוק י"ב, יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים. אז מסביר פרקי רבי אליעזר, אומר ככה, שהקדוש ברוך הוא רוצה לברך את הצמחים, הוא פותח את האוצר הזה וממטיר על הארץ, ואז יוצא ברכה מהצמחים.
זאת אומרת, לפחות גשם אחד בתחילת השנה חייב שיפול על הצמחים כדי שיהיה להם ברכה. גשם של עננים לבד לא מספיק. צריך את הגשם המיוחד הזה שנקרא אוצרו של הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו ככה. דבר נוסף, אתם יודעים, יש דבר מאוד מעניין. מי ש... יש אנשים לפעמים מתווכחים, איך אתה יודע שיש בורא לעולם? ככה הם שואלים. אז התשובה המפורסמת, כמו שבתורה ומדע אתם יכולים לראות, יש לי על זה כמה דקות שאני מסביר. אם יש יצירה, יש יצרן. אם יש יצירה, יש יצרן. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. לעולם לא מצאנו יצירה ללא תכלית. כל יצירה יש לה תכלית. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שם את כדור הארץ במקום היחיד בחלל ששם הוא יכול להיות. כל מקום אחר שהקדוש ברוך הוא היה שם את כדור הארץ בחלל, או שהיינו נשרפים או שהיינו קופאים. המקום היחיד שהוא יכול להיות זה איפה שהשם שם אותו. זה דבר מדהים. תנסה רגע לחשוב עכשיו, אוקיינוס, 3/4 עולם מים. יש לך מטבע אחד קטן, מטבע קטן של שקל. ואתה עכשיו, יש בור אחד קטן בתחתית של הים, בגודל של שקל. ואתה צריך לזרוק את המטבע, שהמטבע הזה ייפול בדיוק לחור הזה, בתחתית של הים. ואתה צריך לנחש בים איפה לשים את זה. כל מקום אחר זה לא יקרה, זה צריך ליפול בדיוק בחור. מה הסיכויים שהמטבע שתזרוק ייפול בתוך החור? אין שום סיכוי. מישהו ישים את הכסף שלו על כזה דבר? עכשיו, החלל הוא הרבה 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 יותר גדול מהאוקיינוס, מהים. הרבה הרבה יותר, אין סוף החלל. כל מקום שהיה עולם, היינו מתים. כל מקום. חוץ מהמקום היחיד ששם השם שם אותו. זה מספיק לכל בן אדם חכם להבין שהעולם הזה חייב שיהיה לו בורא. חייב שיהיה לעולם הזה בורא. אבל רגע, חכו רגע. כל הזמן נופלים כוכבים, נשברים חתיכות מכוכבים ונופלים. יש גשם של מטאורים. אתם יודעים מה זה מטאור? זה כל הזמן חתיכה נשברת מכוכב והיא נופלת לחלל. יש גשם, גשם. תארו לכם עכשיו דבר מעניין. יש כאן עכשיו, אתם רואים כל מיני כדורים, סידרו לנו פה כדורים בשביל ההרצאה פה. אתם רואים את הכדורים? זה, תחשבו שכל כדור כזה זה כוכב. והכדור הקטן הזה, הנה היד שלי, הכדור הקטן הזה זה העולם. עכשיו כל הכדורים זזים, כולם זזים, מיליארדים של כדורים, והם גדולים מאוד. וכל הזמן נופלים מהם חתיכות גדולות. לפעמים יש חתיכות בגודל של כל ניו ג'רזי, חתיכה בגודל של כל ישראל, חתיכות ענקיות. הם נופלים ככה כל הזמן, נופלים בחלל, נשברים ונופלים. עכשיו הכדור הטניס הקטן הזה, כדור קטן, מספיק שחתיכה אחת תפגע בו, בשנייה כל העולם מת. כל האנשים ברגע מתים. אין, אפילו לא ייקח שנייה, נגמר הסיפור. זה כמו מיליון פצצות אטום ברגע. נגמר העולם. עכשיו כבר כמעט 6,000 שנה, נופלים חתיכות והכדור הארץ עובר ולא פוגע בו. אבל פעמיים כן פגע. פעמיים. פעם אחת פגע בסיביר, פעם אחת פגע במדבר באמריקה. פעמיים פגע חתיכה קטנה יחסית בגודל של מנהטן. תחשבו עכשיו זורקים עליך גוש בגודל של מנהטן. זורקים את זה עליך, פגע בסיביר. ופעם אחת פגע במדבר. מה היה קורה אם היה נופל? בכל מקום אחר, מוסקבה, ניו יורק, תל אביב, כל מקום אחר. מה קורה בעולם? קודם כל, מיד היו מתים מיליונים של אנשים בשנייה. כל הבניינים היו נופלים, אלפים של בניינים היו נופלים. כל הסטאק מרקט בעולם היה מתמוטט. נגמר העולם. פצצות אטום היו נפגעות, הכל היה רדיאשן, הכל היה מתפשט בעולם. נגמר העולם. כל מקום אחר שהיה פוגע, כל העולם היה מת. המקום היחיד שהיה יכול לפגוע זה או בסיביר, ששם יש אלפים של מיילים של קרח, או במדבר. שם אין אנשים. באמצע, כמו שאומרים באנגלית, in the middle of nowhere. עכשיו תשמעו דבר מעניין. תראו דבר מעניין. בשעות הבוקר של ה-30 ביוני 1908, 1908,
30 of June, הראה התפוצצות אדירה באזור טונגוסקה שבמרכז סיביר. מטאור קרח, חתיכת קרח בגודל של 30 אלף טון. אתם יודעים מה זה 30 אלף טון? ראיתם את המקרר שנכנסנו אליו בערב שבת בפנים כולנו מהחום? זה one ton, זה בערך one ton. 30 אלף מקררים כאלה טסים ביחד, זה גוש ענק, נכון? 30 אלף ככה חתיכות. נפל, פגע באמצע סיביר. 30 אלף כאלה מקררים, טסים אותם ביחד, זה ענק, זה קילומטרים. פגע במרכז סיביר. תשמעו טוב, עקב כך השתחררה אנרגיה השווה לפצצה גרעינית בעוצמה של 12 מגה-טון. 12 מגה-טון זה פי כמה וכמה מהפצצות אטום שזרקו בנגסאקי והירושימה. זה הרבה יותר גדול. פגע במרכז סיביר. זה דומה לעוצמה פצצת גרעינים 12 מגה-טון. עדי ראייה סיפרו שמטאור ענק נראה בשמיים, שניות אחדות לפני הפיצוץ, אנשים שעמדו 60 קילומטר נפלו על הרצפה. 60 קילומטר זה כמו מתל אביב לחדרה. תל אביב לחדרה. אנשים שנפל בתל אביב, אנשים בחדרה, כולם נפלו על הרצפה. רחוק מאוד, 60 קילומטר. תארו לכם, כל כדור הארץ הזדעזע מהמכה הזאת. ולא רק זה, תשמעו טוב, בדקו עם המחטים שם, הססמולוגים, וראו בכל העולם שהמחטים זזו. בזמן שזה פגע במקום אחד, כל העולם זז, הרצפה זזה, כל העולם. אם היה פוגע באחד הערים, מיליונים היו מתים. בסוף עשו חקירה, זה חתיכה שנשברה מהכוכב אנקה. יש כוכב אנקה, כל הזמן נשברים חתיכות. כשחזל אמרו יש מים מעל השמיים, יש כוכבים שהם כולם קרח. כוכב פי אלף מכדור הארץ, אם היית נוחת שם, היה אולי 20-30 מטר גוש של קרח. במקום אדמה, כמו שיש פה אדמה, שם הכל היה קרח. מרוב שקר 300 מתחת לאפס, 500 מתחת לאפס. אז המים שהיו שם בשנייה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, נבראו כבר קרח. אז המים האלה לפעמים מה שקורה, מרוב הלחצים מתפוצץ, ואז אף החתיכת קרח ענקית בגודל של עיר. ואם היא רק תפגע בכדור הארץ, הכל נגמר. אנשים פוחדים, איראן, פקיסטן, פצצות אטום, חסר לקדוש ברוך הוא דרכים, מכה אחת ונגמר הסיפור. צריכים לדעת עוד משהו גם. צריכים לדעת כאן עוד משהו. מבחינת המטאורים. הרי הקדוש ברוך הוא עשה אטמוספירה, יש אטמוספירה מסביב לכדור הארץ. כל פעם שפוגעים חתיכות קטנות בכדור הארץ, האטמוספירה תוכנת אותם לאבק. זה מה שקרה לחללית של אילן רמון, מסכן. הוא בא נכנס, היה איזה בעיה בבידוד, איך שנכנסו לאטמוספירה התפוצצו. והיה איתו ספר תורה שם גם, בתוך החללית לקח איתו. הוא אמנם לא היה בן אדם דתי, אבל לפני שהוא החליט לנסוע לחלל, פתאום נהיה דתי, לא יודע, לקח איתו תפילין, לקח איתו ספר תורה, והיה מדווח שהוא רואה את ירושלים מהחלל, וככה שנכנסו, התפוצץ הכל ברגע באטמוספירה. כמו שהתפוצץ את החללית, ככה זה מפוצץ את כל החתיכות שבאים לפגוע בנו. אבל החתיכה שפגע בסיביר הייתה כל כך גדולה, שהאטמוספירה לא יכול היה לתחון את זה. אף על פי כן זה נכנס ופגע בסיביר. תשמעו עכשיו טוב. פרופסור פרד וייפל מאוניברסיטת הווארד הוכיח כי כוכבי השביט מורכבים מקרח. הם תערובת של קרח ואבק. כוכב קטן מכיל מיליארד טון קרח. מיליארד טון קרח. מיליארד מקררים כאלה שזה קרח. מיליארד. רק כוכב אחד ויש מיליארדים של כוכבים. אז איפה יש יותר מים? בחלל, מעל השמיים? או מתחת לשמיים, אבל זה אף אחד לא יכול היה לדעת. זה רק זה שברת העולם, ודוד המלך כתב, המים שפה מתחת לשמיים, והמים אשר מעל השמיים. איך ידע לפני 3,000 שנה שיש מים מעל השמיים? היום אנחנו רואים, עכשיו יש לפעמים אנשים אומרים, כוכב נופל, make a wish, a star is falling, make a wish.
באמריקה אוהבים את השטויות האלה. רואים פתאום קו כזה של אש, כולם מתחילים, שיר למעלות. יש כאלה צועקים, יושקלה, תתעורר. יש עכשיו את רצון. אבל מה, שום כוכב לא נופל. מה זה הקו אש הזה שרואים בשמיים? שכדור שהוא כולו קרח מתקרב לשמש, הרי כל הכדורים מסתובבים כל הזמן. ברגע שפעם בכמה שנים הוא מתקרב יותר מדי לשמש, השמש זה כדור אש ששולח חום אדיר. אז ממילא הקצה של הכוכב, איך שהשמש מרביצה על הקרח, זה נהיה מפלי הניאגרה. ראיתם כמה מים יורד ממפלי הניאגרה? כל שנייה, הכל נהיה נמס, וזה נופל לחלל. ועם האור של השמש, זה נראה כאילו קו של אש בחלל. אבל זה מים, אין כוכב נופל. זה רק טונות, מיליארדים של טונות של מים נופלים מהכוכב, בגלל שהוא התקרב לשמש. זה כל הסיפור. רואים כמה מים יש בחלל, זה דברים שהתורה ידעה, ואף אחד לא ידע אותם עד לדור שלנו. דבר נוסף, כולנו יודעים שיש כזה מקום ליד פורטו ריקו, ליד הבאמה שם, ליד פלורידה, שנקרא משולש ברמיודה. משולש ברמודה. ברמיודה טריאנקל. אז כל השנים נעלמים שם מטוסים, נעלמים שם אוניות, נעלמים שם כל מיני דברים, ואף אחד לא מבין מה הולך פה. אונייה נוסעת, מגיעה לאזור שם, לא יודעים איפה היא, נעלם. חפשים, ניסיונות, הליקופטרים נפלו בפנים. טוב, היום המדענים אומרים שיש שם שדות מגנטיים. מגנט. אם אתה בא לשם עם מתכת, מטל, אתה בא עם מתכת, המגנט שואב אותך בפנים. זה הסיבה. עכשיו, האם התורה יכלה לדעת כזה דבר לפני 3,300 שנה? איך התורה יודעת שיש איזה מקום בים עם מגנט? נכון? בואו תראו מה כתוב. התורה אומרת ככה, רש"י, אני אגדיל לכם את זה כדי שתראו יותר מהר. הנה זה, מה שאתם רואים פה זה צילום מהגמרא במסכת ברכות עמוד ח'. אתם יכולים אחר כך לראות בבית. עכשיו אני אגדיל את זה כדי שכולם יוכלו לראות. 903 סוגי מוות נבראו. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם 903 סוגים של מוות. 903 סוגים. מתוך ה-903 סוגים של מוות, המוות הקשה מכולם זה מחלת האסכרה. מדברים על זה הרבה בחז"ל. אסכרה, לא עלינו. מה זה אסכרה? זה גידול פה בגרון. מתחיל לגדול, גודל, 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 עד שהבן אדם לא יכול לנשום. חנק אותו. ואז לאט לאט הוא מת, לא עלינו. אז עכשיו, הגמרא אומרת, מחלת האסכרה היא כי פיתורי בפי הוושת. זה חסימה פה בוושת, בצינור הנשימה. רש"י לפני 900 שנה בצרפת, פה לא רחוק מפה, רש"י היה חי פה. מה אמר רש"י? אוקיינוס יש בו מקום שאינו מקבל ברזל. ומחברים לוחות הספינה על ידי חבלים. אם אתה רוצה ללכת שם, תיזהר לא לשים מסמרים באונייה. תקשור את האונייה עם חבלים, ואז אתה תשים זפת, תר, תסגור את החורים, שלא ייכנס מים. תיזהר לא לשים ברזלים. תראו, לפני 900 שנה, רש"י, לפני המדענים של היום. ורש"י מה אומר? אומר, מחברים לוחות הספינה על ידי חבלים ועקלים, שתוטבין בנקבה ותוקעים אותו בדוחק, בלחץ. לפי שהם גסים כמידת הנקב. איך רש"י מגיע עכשיו ממחלת האסכרה לאוקיינוס? מה זה שייך? עכשיו הגמרא מדברת על המוות הזה, לא עלינו, שנקרא אסכרה. מה עכשיו התחיל לדבר על הים? זה לא שייך בכלל, לא? אתם רואים איזה קשר ביניהם? אבל שרש"י כותב משהו, גם אם אתה צריך שנה להזיע להבין, אתה חייב, כי רש"י זה גאון הגאונים, זה מוח שלא נברא דוגמתו, כן? אז מה הוא אומר? תשמעו טוב. הוא אומר ככה, רש"י אומר, חייבים לבנות את הספינה כמו המחלה הזאת אסכרה, שהיא סוגרת לאט לאט את הגרון עד שאפילו טיפה של אוויר לא נכנס. לגמרי, כי אם היה נכנס טיפה של אוויר, הבן אדם עוד היה חי. זה סוגר כל כך הרמטי,
שהבן אדם כבר לא יכול לנשום. ככה צריכים לסגור את האונייה שלא שמים במסמרים עם החבלים, לסגור את זה בלחץ, שהמים לא ייכנסו. שומעים? תוך כדי שרשי מסביר לך איך המחלה הזאת הורגת, הוא כבר הסביר לך שיש בהם בים. איך הוא ידע כזה דבר? לא היה אינטרנט, מי ידע על משולש ברם יהודה? איך זה היה? עכשיו תשמעו דבר מדהים, תראו. ב-40 שנה האחרונות קורים מקרים, העלמויות של עשרות ספינות ומטוסים, כולם נעלמו בין מיאמי, פורטו ריקו וברמודה, שזה נקרא משולש ברמודה. הרבה אנשים מתו שם, נעלמו, לא יודעים איפה הם. אף אחד לא יודע מה יש שם באמת. כל מיני, אומרים שיש רעידות אדמה שם, תת-קרקעיות, שערות מגנטיות, חושבים שאולי יש שם יצורים מהחלל החיצון, שחוטפים אנשים, כל מיני שטויות. אבל אף אחד לא יודע בדיוק. אבל מה המדענים אומרים? גדולי החוקרים והמדענים בעולם אומרים, אומרים שמדובר במשיכה מגנטית, והשאלה איך הגמרא ורשי יכלו לדעת כזה דבר. טוב, אתם יודעים כולם שבאוניברסיטה מלמדים שגלילאו גלילי היה לו את הטלסקופ הראשון. In the university they teach 1608 גלילאו גלילי had a telescope. זה באמת יפה, כי באמת גלילאו היה לו טלסקופ של 2 מטר רוחב, גדול מאוד. היום כבר יש טלסקופים בגודל של הבניין הזה, כן? שברוך השם לא קטן. אבל אז היה בהתחלה פרימיטיב. עד 1608 כל העולם חשב שיש 6,000 ל-8,000 כוכבים. זהו. בין 6,000 ל-8,000 כוכבים. יום אחד גלילאו הסתכל על השמיים ומה ראה? שיש הרבה יותר. רק לא ידענו עד היום, כי לא היה טלסקופ. ממילא מהתקופה של גלילאו התחילו לבדוק ולבדוק ולבדוק, והיום יודעים שיש מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של כוכבים. זה היום יודעים. אבל זה אז לא ידעו לפני 400 שנה. עכשיו השאלה היא כזאת, מה אתם אומרים? גלילאו היה לו הטלסקופ הראשון, או שלחזל היה טלסקופ? מה אתם אומרים? אני, ממה שאני מבין באוניברסיטה, הם לא שמעו אף פעם על רבן גמליאל. הם רק מכירים את גלילאו והבל, אבל לא מכירים את רבן גמליאל, לא שמעו עליו בהרווארד, גם לא באוניברסיטה העברית בתל אביב. שומעים? תשמעו מה כתוב בגמרא, תראו. הגמרא אומרת, שפופרת הייתה לו לרבן גמליאל, שהיה מביט וצופה באלפיים אמה ביבשה, וכנגדה אלפיים בים. שומעים? שמעו טוב. אלפיים אמה ביבשה, אלפיים בים. אלפיים אמה, אלף אמה, אלפיים אמה זה 960 מטר. קילומטר. קילומטר בחוף, ביבשה, קילומטר בים. 2 קילומטר זה כמו אפטאון מנהטן עד מיטאון מנהטן. 20 בלוקים. אתם מכירים בן אדם שיקח איזה שפופרת ויסתכל והוא יראה אנשים 20 בלוקים במנהטן? אפילו בלוק אחד אתה לא יכול לראות. בלי מיקרוסקופ, בלי טלסקופ, סליחה. בלי טלסקופ לא רואים. כמה אתה יכול? 100 מטר אתה יכול לראות בן אדם. 200 מטר אם יש לך עיניים. אתה לא יכול לראות 20 בלוקים, 2 קילומטר. 2 קילומטר זה 20 מגרשי כדורגל. שוער אחד עומד פה, שוער אחד עומד שם. הם רואים אחד את השני ברור? לא. עכשיו תכפיל את זה פלי 20. הוא לא רואה שהוא בכלל עומד שם. לא רואה אותו. אבל הגמרא אומרת, רבן גמליאל היה לו שופרת, הוא היה עומד בים, מסתכל ורואה מרחוק את האוניות. מה זה? טלסקופ. רק מה, הם לא שמעו עליו. אז אתם רואים, אפילו כזה דבר היה לחכמים. לא שהחכמים היו מדענים, הם אף פעם לא טענו שהם מדענים. אבל יש דברים שאנשים אף פעם לא שמעו עליהם, ולכן באוניברסיטה לא מלמדים בדיוק משהו אמת. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אתם ידעתם שכל פעם שאתם מתפללים, וכל פעם חס וחלילה שאתם מקללים, כל פעם שאתם אומרים, עושים דבר טוב, מדברים דברי תורה, אומרים דברים טובים, אתם משפיעים על כל החומר שנמצא אצלכם בבית לטובה. כל פעם שמדברים דברים שאסור לדבר, משפיעים על כל עולם החומר לרעה. מי כתב את זה? הרמח"ל. הרמח"ל אומר, הפעולות של האדם
לא רק שמשפיעות על עצמו, משפיעות גם על כל העולם. האדם שעושה כל מיני דברים, זה לא רק משפיע על עצמו, זה משפיע על כל העולם כולו, על כל החברה, על כל הסביבה, על עולם החומר, על השולחן, על הרצפה, על התקרה, על כל דבר שבבית זה משפיע. לכן יש חסידים, הם לא רוצים לקנות רהיטים מאנשים שהם עובדי אלילים. לא רוצים מבודהיסטים, לא רוצים מסינים, לא רוצים מקוריאנים. כל מיני אנשים שעובדים עבודה זרה, לא רוצים לקנות מהם. למה? אין ברכה בדברים האלה. כל התומעה של העבודה זרה, הכל השפיע על הדברים שלהם. יש כאלה אנשים, הם לא עד כדי כך מחמירים, קונים הכל. אבל אני רוצה להראות לכם דבר מדהים, מדהים. יש דוקטור אחד יפני, שהוא התחיל לעשות מחקר על המים. לוקחים את המים, מקפיאים את המים בטמפרטורה מאוד מאוד נמוכה. בחדר אחד הוא שם אנשים שיגידו מילים יפות, בחדר אחד הוא שם אנשים שיקללו כל היום. תכף תראו מה קרה, בואו תראו. אומר ככה, אומר, דוקטור מסארו אמוטו הוכיח באמצעות בדיקה מיקרוסקופית, כי מים הנמצאים במקום שנאמרים בו דברים חיוביים או שליליים, מושפעים פיזית מסוג הדיבור. יש סטודנט יהודי ישראלי בשם תומר אביאב באוניברסיטת בר אילן, סטודנט לכימיה. אחרי שהוא שמע על המחקר הזה, הוא לקח זרעים של שועית, שם אותם בתוך צמר גפן, שם על זה מים, שם אותם בחדר אחד, לקח 10 בחורים שיקראו תהילים כל היום. מחקר, שילם להם כסף. כל היום שבו פה תקראו תהילים. שם גרגירים של שועית על צמר גפן בחדר השני. כל היום שיקללו. ידברו ליצנות, יגידו כל לשון הרע, כל מה שאתה רק רוצה. במקום שקראו תהילים, גדל השועית ישר וגבוה והתמלא. במקום שקיללו, שום דבר לא גדל. הכל עקום, הכל נפל. בואו תראו עכשיו מה גילה הדוקטור, תראו מה זה מדהים. אתם רואים פה, אתם כולכם פה, הרבה מכם יהלומנים, ברוך השם. אז אתם מבינים ביהלומנים, ביהלומים, תראו איזה יהלומים. תגידו לי אם פעם בחיים שלכם ראיתם כאלה יהלומים יפים. זה טיפה של מים. הוא שם טיפה של מים במבחנה בטמפרטורה של מינוס 270 מעלות. במקום שדיברו דברים טובים, תראו איזה דבר מדהים. כל הצורות היפות זה במקום שדיברו יפה. כל הצורות המקולקלות, כמו שאתם רואים פה בצד שמאל למעלה, זה מקום שקיללו ודיברו דברים לא יפים. זאת אומרת, הדיבור של הבן אדם, כמו שהתורה אמרה, משפיע על העולם. כי דיבור זה דבר רוחני. לא סתם כתוב, ויאמר השם ויהי אור. השם אמר משהו, נהיה אור. דיבור משפיע על החומר. אבל רק דבר מדהים יש כאן, דבר שאי אפשר להאמין כזה דבר, עד כדי כך. תראו, הנה עוד כמה דוגמאות. תראו איזה יופי. תגידו לי אתם פעם ראיתם שעושים כאלה תכשיטים יפים? אפילו בידיים קשה לעשות כזה דבר. זה מה שרואים במיקרוסקופ, בטיפה של מים, שדיברו דברים יפים לידה. פלא פלאים, תשמעו טוב. אתם ידעתם שכל מה שאתם מדברים, העצים אצלכם בגינה ובבית שומעים הכל ומבינים הכל? ידעתם את זה או לא? עכשיו קנית עץ בתוך הבית, גודל. כל מה שאתה מדבר, העץ שומע ומבין. ידעתם את זה או לא? שמעו דבר מדהים, ממש דבר מדהים. תראו טוב, לפני 2000 שנה הגמרא אומרת, בפרקי רבי אליעזר פרק למד אמרו חז"ל, בשעה שקורטים את עץ האילן, קולו הולך מסוף העולם ועד סופו. ברגע שאדם קורט אילן, אדם קורט עץ, מה קורה לעץ בזמן שאדם קורט אותו? הוא לא שומע שום דבר, בום בום בום, נופל העץ. הגמרא אומרת, בזמן שאתה מרביץ בעץ, הוא צורח מכאבים. אז למה אתה לא שומע? אם היית שומע, אף אחד לא היה חותך עץ. לא היה לנו איפה לגור. איפה היינו גרים? לא היה רעיתים, לא היה כלום. הקדוש ברוך הוא עשה אוזניים,
כל בעל חיים בעולם יש לו אוזניים שעובד בתדר שונה. Different frequency. יש אוזניים כמו של בני אדם ששומעים כל מיני דברים. יש אוזניים של כלבים וחתולים, הם שומעים דברים שאתה לא שומע. למשל, יש אוזניים יתושים. מה שיתוש שומע, אתה לא שומע. אני פעם קניתי מכשיר שאומרים, אתה מחבר אותו לחשמל, זה מגרש את כל היתושים. אין יותר מוסקילוס, אין. אז אמרתי, מעניין, איזה יופי, חיברתי אותו, באמת אין יתושים, אין זבובים, אין כלום. עכשיו, בתוך המכשיר הזה יש כפתור אדום. אתה לוחץ על הכפתור, זה נקרא דמו. זה עושה שריקה, זה קורא לך את העיניים, את האוזניים. שריקה כזאת, אתה לא יכול לשמוע את זה, מיד אתה עוזב. זה מה שהיתושים שומעים. בגלל זה הם בורחים, הם רק מתקרבים לבית שלך, הם שומעים את זה, הם בורחים. זה מבריח את היתושים על ידי השריקה הזאת. עכשיו, למה אנחנו לא שומעים את השריקה? כי הקדוש ברוך הוא עשה כל אוזן, היא קולטת דברים אחרים. ולמשל, פעם אחת, איזה אמריקאי אחד, הוא עשה פרסומת לכלבים. שומעים? האמריקאי עשה פרסומת לכלבים. אוכל לכלבים. כל פעם ששמים את זה בטלוויזיה, כל הכלבים באים, עומדים ככה מול הטלוויזיה ונופחים. רוצים את האוכל הזה. אז מה האמריקאי שרואה שהכלב שלו רואה אוכל בטלוויזיה, הם אוהבים את הכלבים שלהם יותר מהילדים שלהם לפעמים. מה, הוא לא יקנה לילד שלו אוכל, הכלב שלו אוכל? מיד הולכים לחנות וקונים את מה שהכלב אוהב. הבן אדם הזה נהיה מיליארדר. בסוף כולם התפלאו, איך זה שהכלבים עפתה את האוכל שלא אוהבים? מה מתברר? הוא שם בתוך הפרסומת צליל מיוחד שקורא לכלבים. רק האנשים לא שמעו. הוא ידע לכוון את הצליל לאוזניים של הכלבים. כל פעם שהכלבים היו בבית שמעו את הקריאה הזאת, כולם באו מיד והתפלאו, מה הולך פה? ואנשים אמרו, תראה איך הם אוהבים את האוכל. אחרי שגילו את זה, עשו את זה against the law. עכשיו זה נגד החוק. אבל הוא כבר עשה את המיליונים שלו. רעיון תפס. אז תשמעו דבר טוב. הגמרא אומרת, בזמן שבן אדם שוחק את הצמחים של הקטורת, הוא מדבר גם, אומר, הדק היטב, היטב הדק, שהכל יפה לבשמים, שאתה מכין בושם, צריכים לדבר. הדיבור משפיע על הריח שיהיה יותר טוב. פלא פלאים. אתה עכשיו קוטש סממנים, תוכן אותם, כל מיני צמחים שיש להם ריח טוב. בזמן שאתה מדבר, זה משפיע לטובה. אבל אם אתה עכשיו עושה יין, יש כאלה אנשים עושים יין בחביות, במקום שעושים יין אסור לדבר. תשאל את הצרפתים, יגידו לך. יש גם איטלקים שיודעים לעשות יין. מקום של יין לא מדברים. שקט. ואישה נידה לא מכניסים. הלכו בצרפת, מפעלים של יין. אנשים באים לראות איך הם מכינים יין. נשים לא יכולות להיכנס. גם של הסמים. למה? למה הם לא נותנים? כי זה משפיע לרעה על היין. פלא פלאים. זה הם כבר יודעים הם בעצמם. תשמעו טוב. הגמרא אומרת, רבי יוחנן היה תלמידו של הלל הזקן. הלל הזקן היו לו 80 תלמידים, רבי יוחנן היה הכי קטן מכולם, והוא היה נשיא ישראל בתקופת החורבן. הגמרא אומרת, הוא ידע שיחת מלאכים, שיחת חיות, שיחת עצים, שיחת קלים. מה העצים מדברים אחד עם השני? איך ידע שהעצים מדברים אחד עם השני? פעם אחת אני אמרתי את זה בדרשה, בא לי איזה מדען אחרי הדרשה, אומר לי, אתה יודע, אני עכשיו המום. אמרתי לו, למה? אומר לי, זה כל כך נכון. אומר לי, תראה, אם אתה תלך ליער, יש אלפים של עצים, הם גודלים וגודלים וגודלים, אף פעם הם לא פוגעים אחד בשני. אם זה הולך שמאלה, זה הולך ימינה. זה הולך ימינה, זה הולך שמאלה. הענפים שלהם לא פוגעים אחד בשני. הם תמיד מוצאים בחלל, אין תאונות, וזה גודל כל הזמן לצד, והם לא פוגעים אחד בשני. אבל אם תשים עץ ליד הבית שלך, והצד של הבית שלך זה מעצים, העץ פוגע בבית. אומר, למה? אתה חשבת למה?
פה העצים חיים, הם מדברים ביניהם. אני הולך ימינה, הלך אתה שמאלה. אבל העץ של הבית הוא מת. זה חתיכות עץ, הוא לא יכול לדבר. אז העץ הזה הוא מתפזר, אבל הוא לא. עכשיו תראו דבר מעניין. אם בן אדם רוצה לטעת גפן, גפן, רוצה עץ ענבים, גפן, אז הוא לוקח זרעים של גפן, מכניס את זה באדמה, זה מתחיל לגדול. ככה העלים מתחילים לגדול. אבל הגפן לא גודלת, אלא אם כן שמים איזה מקל או גדר שזה יתאפס על זה. הגפן צריך משהו לטפס עליו. עכשיו, אם אתה תשים את הגפן פה, ותשים את המקל פה, הגפן תמיד ידע לבוא לכיוון המקל. כאילו שיש לו עיניים. אז הגפן מתחיל לבוא לכיוון המקל. לא הולך לכיוון החולות. הוא בא לכיוון המקל כדי שיוכל לטפס עליו. אם עכשיו שמגיע למקל, אתה תרים את המקל, תזיז אותו לצד, הגפן יעשה פרסה וילך למקל. מה רואים מכאן? שהעצים הם חיים. יש להם שכל, הם מחפשים איפה לטפס. טוב, תשמעו טוב. היום המדענים ברוסיה הוכיחו שבזמן שחותכים גזר הוא צועק. בזמן שחותכים סלרי הוא צועק. חיברו לזה חשמל. חותכים גזר, נדלק האור מהצעקה שלו. חיברו לזה חשמל. איך שחותכים את זה, רואים על, על, על הקיר נקודה של אור. רואים שיוצא מהם צעקות ואנרגיה, רק בן אדם לא שומע את זה. יש איזה עורך דין אחד שחשב לזרוק תה רותח בתוך הצמח, יש לו איזה צמח, שפך את זה, ואז הצמח נהיה מאוד מאוד. עכשיו עורך דין הזה היה משומם, חיבר שני אלקטרודות, איך שהוא נכנס לחדר, הצמח התכווץ. זאת אומרת, הצמח כבר מזהה את העורך דין ששפך עליו מים רותחים, שונא אותו. שונא אותו. הוא אומר, זה היטלר הגיע. תכף ישפוך עליי עוד פעם מים רותחים. זאת אומרת, דבר מדהים מאוד כאן. הרוסים פרסמו את זה בפרבדה שלהם, של המדע. צמחים מדברים, צמחים יש להם רגשות. מומחה לפוליגרף מתוך שימום עשה... שמת על הצמח מה שאמרתי לכם ובדק ושפך מים רותחים ומדהים איך הצמחים הגיבו. עכשיו, האם הגמרא ידעה על זה או לא? או שזה משהו חדש? התשובה היא, החז"ל אומרים ככה: מעשה בתמרחת שהייתה עומדת בחמתן, זה שם של מקום, ולא הייתה עושה פירות, היו מרכיבים אותה, לא הייתה עושה פירות. אמר להם רבי תנחומה, דיק לי תמרה, היא רואה מיריחו, והיא מתאווה לה בליבה. הביאו ממנה והרכיבו אותה, ומיד תעשה פירות. אני אסביר לכם מה כתוב כאן. יש עכשיו צמח, יש עכשיו עץ תמרים, פאם טרי, עץ תמרים, והעץ תמרים הזה לא נותן תמר, לא גודל תמרים. באו לחכמים, אומרים, עושים כל מיני דברים, לא גודל תמרים. אמרו להם החכמים, אם העץ הזה, היא מאוהבת בעץ אחר. היא רואה עץ אחד למעלה, יש ביניהם קשר. התאהבו, בפייסבוק התכתבו העצים, נכנסו ככה לזה, בגלל שהיא מתאווה, היא לא נותנת פירות. לכו תביאו משם חתיכת עץ, תרכיבו אותם ביחד, היא תיתן פירות. כל שאר הפירות לא לקחה. רק מזה לקחה, גדל מזה התמרים. רואים מכאן דבר מעניין, שהצמחים האלה יש להם גם רגשות. לפני שנסיים, יש לכם את כל הדברים האלה אצלי בוובסייט, אז אתם יכולים לראות את ההמשך של ההרצאה הזאת גם כן. כתוב שעד תקופת קולומבוס, תודה. כן. עד תקופת קולומבוס, כל העולם חשב שכדור הארץ הוא פלט, ישר. יום אחד קולומבוס יצא, פתאום ראה שהעולם עגול. עד אז היו מתווכחים, עגול, ישר. אבל באמת, תראו, כתוב בפסוק בנביא ישעיה. זה לפני 2600 שנה, הנביא ישעיה. לפני 2600 שנה לא היה נאסא, לא היה את מה שיש היום. היושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים. חוג זה דבר עגול.
הקדוש ברוך הוא יושב מעל חוג הארץ, כדור הארץ עגול. רש"י כותב לשון מחוגה עוגל. רש"י כבר כותב לך לפני קולומבוס, כדור הארץ הוא עגול. אז למה לקח לעולם כל כך הרבה זמן לגלות שכדור הארץ עגול, בזמן שזה כתוב בנביא ישעיה? זה מה שאני תמיד אומר, בורים ועמי ארצות. טוב, חלק אני קצת מדלג. אתם יודעים, יש איזה מדען שקראו לו וגנר. הוא נפטר שנת 1920. 50 שנה הוא חי, זהו. הוא זכה בפרס שהוא גילה שהעולם היה יבשת אחת שנשבר ונהיה שבע. העולם נשבר, וכל מה שאתם רואים, אפריקה, אמריקה, כל אסיה, כל היבשות האלה, זה נשבר הכל, הכל היה אחד. למשל, מי שהולך לאיסטנבול בטורקיה, אתה נוסע שעה נסיעה, אתה עובר מאירופה לאסיה. איסטנבול, חצי ממנה באסיה, חצי ממנה באירופה. אני הייתי שם. יום אחד דיברתי באסיה, יום אחד דיברתי באירופה. באירופה? כן, אירופה. אתם שומעים? אז באמת, מה אנחנו רואים מפה? האלפרד וגנר הזה חי ב-1880 עד 1930. 50 שנה הוא חי. מה שהוא גילה זה אחד התגליות הכי חשובות. איך הוא ידע? כמו פאזל. הוא רואה חתיכה של זה, היא מתאימה פה ירוק וירוק, כחול וכחול, חום וחום. הוא הסתכל איך הכל נשבר והוכיח איזה חתיכה נשברה פה והכל איך היה חתיכה אחת. יש אנשים אומרים, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היה יבשה וים. זהו. ואחר כך כתוב, המים יקבו למקום אחד, הקדוש ברוך הוא אסף את כל המים לצד אחד, וכל הצד השני היה יבשה. והקדוש ברוך הוא שם את האדם הראשון במקום שנקרא גן עדן. ויוצאים משם נחלים עם שני ראשים שמתפצלים. אז אנשים שואלים, איפה זה בעולם היום? אין כזה מקום. איפה זה הגן עדן שהאדם הראשון חי בתוכו? איפה הגן הזה? אין את הנחלים, אין את זה, לא מסתדר. התשובה היא, בטח שזה היה, רק אחרי המבול, שהכל התפוצץ כי יצאו מים חמים מהמעיינות, שהתפוצץ, כל העולם זז. ושהעולם זז, הכל השתנה. איך שהוא נברא בהתחלה ואיך שהוא נהיה אחר כך, לגמרי השתנה, תראו איזה יופי. הזוהר אומר, ארץ אחת, זוהר זה לפני 2000 שנה, ארץ אחת ממש. הרי כתוב, ויאמר אלוקים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה ויהי כן. מה אומר הזוהר? ארץ אחת ממש הוציאו המים, וממנה נתהוו שבע ארצות. איך הזוהר ידע את זה? זה הרבה לפני האלפרדו הזה וגנר. שומעים? עכשיו הדבר האחרון להיום, ואז אני, איך אומרים, אתן לכם את הברכת סיום. זה בעברית נקרא מבין יבין. In English, there's no words for it in English. Because they don't understand anyway. So it says like this. תשמעו טוב. תשמעו טוב. אתם יודעים מי היה בנג'מין פרנקלין? מי היה בנג'מין פרנקלין? $100, אבל מי הוא היה? נשיא ארצות הברית? כולם חושבים שהוא היה נשיא ארצות הברית. הוא היה ביג פוליטישן והוא היה סיינטיסט. מה הוא התפרסם, אתם יודעים? את הלייטנינג, הברק. הוא ידע שלהינצל מהמוות, שהרי הברק מכה, יכולים למות, במיוחד עם רטובים. כדי שהברק לא יכה באנשים, צריך לשים חתיכת ברזל על הבניין הכי גבוה בעיר. ואז החשמל של הברק הולך ישר לברזל. ככה בנג'מין פרנקלין גילה. מה הוא זכה? עד היום הוא נמצא בכיס שלנו כל הזמן. זה אולי אצלכם זה לא נמצא, אבל אצלנו זה כן. פה יש יורו, ברוך השם, אבל בנג'מין פרנקלין עד היום נמצא בכיסים של האנשים. שומעים? אבל השאלה היא כזאת,
האם בנג'מין פרנקלין באמת גילה את זה, או שכבר החכמים ידעו את זה? זו השאלה. אומרת הגמרא, תשמעו טוב, הנותן ברזה, ברזה זה ברזל, הנותן ברזה בין האפרוחים, אחד שם ברזל איפה שהאפרוחים שלו גודלים, הרי זה מדרכי האמורי. אסור לעשות כישופים. הגויים היו עושים כישופים, הם היו שמים ברזלים, אומרים כל מיני דברים. אם אתה רוצה שיגדל לך הרבה אפרוחים, אל תעשה מה שהגויים עושים, לא יהיה בזה ברכה, אפילו שהכישוף עובד, אבל זה נגד התורה. התורה אמרה אסור לעשות את מעשה האמורי. טוב, אבל הגמרא אומרת ככה, ואם מפני הברק מותר, אבל אם אתה רוצה לשמור על האפרוחים מהברק, שהברק לא יהרוג אותם, אז מותר. מה שבנג'מין פרנקלין קיבל פרס, החכמים היה פשוט להם. ידעו, יכול להיות שגם הוא שמע את זה מפה. יכול להיות באמת שהוא שמע את זה מפה. אתם שמעתם, אתם שמעתם על פסטר, לואי פסטר? לואי פסטר, הרי הוא גילה שני דברים שכביכול מצילים את העולם. אחד זה תרופה נגד כלבת, רייביס, ושתיים, הוא לימד שאם אנחנו מחמם את החלב, 80 מעלות, זה מפסטר אותו, אז החיידקים מתים. מאיפה לואי פסטר למד את זה? מהגמרא. איך הוא ידע? הוא לא היה יהודי. מאיפה הוא ידע? הוא למד עם רב יהודי, והרב בפריס היה מלמד אותו, והוא היה מדען, והוא גם המציא תרופה נגד הכלבת. תכף תראו איך זה היה כתוב בגמרא, והוא הלך וראה את זה מהגמרא. תכף אני אראה לכם את זה. אבל לפני שמגיעים ללואי פסטר, אתם שאלתם את עצמכם איך נהיה תאומים? איך נהיה טווינס? גבר היה עם אשתו, התעברה היום בלילה, נכנסה זרעון אחד, נכנס בתוך הביצית. הרי הרחם פולט ביציות בתקופת הביוץ, שהאישה מייצרת הרבה ביצים והגבר שולח הרבה זרעונים, בהשגחה של השם, השם דוחף את אחד הזרעונים לתוך אחד הביצים וזה גודל לבן אדם. אבל איך נהיה תאומים? איך נהיה תאומים? יש שני סוגי תאומים. יש תאומים אותו פרצוף, קופי משין, 7-11, עשה קופי שלו, ויש שני תאומים לגמרי שונים, בן ובת, זה בכלל טלטלים, זה בכלל עיניים כחולות. איך זה יוצא כזה דבר? תראו דבר מדהים, איך הגמרא ידעה את זה. זה רק לפני 20 שנה גילו. המדענים רק לפני 20 שנה גילו את זה. ותראו איך החכמים בדור כזה פרימיטיבי ידעו את הדברים האלה, זה פלא פלאים, זה מדהים. במשך דורות רבים היו כולם סבורים שמאזרעה אחת יכול להיווצר רק עורר אחד. כולם חשבו, אדם היה עם אשתו פעם אחת, היא נכנסה להיריון היום. מחר יהיה איתה עוד פעם היא נכנסת להיריון. פעם אחת הוא הזריע ביצה אחת היום, עוד יום, יומיים, שלוש, שבוע, הוא הזריע עוד ביצה, ואז שני ביצים גודל לשני ילדים. הגיוני, לא? למה שלא יהיה הגיוני? ככה חשבו. חשבו שזה מכמה הזרעות שונות. עד שהמציאו את המיקרוסקופ, והבינו שהעובר נוצר רק מזרעון אחד. אבל עדיין לא ידעו מה גורם לתאומים. עד שהיום יש מכשירי סריקה חדשניים, שאומרים לך שתאומים שאינם זהים נוצרים משני ביציות, שתי ביציות, אבל תאומים זהים נוצרים מביצית אחת שנכנס בזרע אחד, ואז היא מתחלקת לשתיים. בגלל זה יש להם בדיוק אותו פרצוף, כי זה מאותו זרע. כל זרע זה פרצוף. לא סתם כתוב כל כך הרבה דברים חמורים על זרע לבטלה, לא סתם, זה נשמה. כל זרעון זה נשמה. לא סתם מחמירים על זה עד כדי שמשווים את זה לרצח, זה לא סתם. הזרע נכנס בתוך הביצה, והביצה התחלקה לשתיים, ברצון השם, אותו פרצוף. אבל אם זה לא ביצה אחת, אלא הזרע הפריע בפעם אחת שני ביציות. כל ביצה זה זרע אחר,
זרע אחד נכנס פה, זרע אחד נכנס פה, שני תאומים, פרצוף אחר. אבל זרעון אחד נכנס בביצה והתפצל לשתיים, נהיה שני תאומים, אותו פרצוף. הבנתם? עכשיו בואו תראו איפה זה כתוב בגמרא. מעשה ונשתהב לד אחד מחברו שלושה חודשים. אישה ילדה ילד, ואחרי שלושה חודשים ילדה את הילד השני. איך אפשר? אישה באה לבית חולים, מילדים אותה. ובינתיים יש לה עוד תינוק בבטן. הוציאו לה תינוק אחד, חזרה הביתה, פתאום עוד פעם צירים. מה קרה? עוד פעם לידה. מה לידה? רק נולד. הגמרא אומרת, ואחרי כן נולד אחיו התהום. והרי הם יושבים לפנינו בבית המדרש, יהודה וחזקיה, הבנים של רבי חייא. אשתו ילדה פעם אחת, ופעם שנייה עוד שלושה חודשים. שומעים? והגמרא אומרת, והאין אישה מתעברת וחוזרת ומתעברת. אי אפשר להתעבר אחרי שהיא כבר בהיריון. אז איך? מה, היא נהייתה בהיריון פעמיים? לכאורה יוצא שהיא נהייתה בהיריון פעם אחת, ואחרי שלושה חודשים עוד פעם. אז הגמרא אומרת, זה לא יכול להיות. אומרת הגמרא, אמר אביי, טיפה אחת הייתה ונתחלקה לשניים. אחד נגמר צורתו בתחילת שביעי, והשני בסוף התשיעי. אומר, הייתה טיפה אחת של זרע שנכנסה בביצית אחת. הביצית הזאת התחלקה לשתיים, אחד נולד בתחילת חודש שביעי, השני נולד בסוף חודש תשיעי. וככה יצא ביניהם שלושה חודשים הפרש. היום גם יש תינוקות שנולדים בתחילת שביעי. אני מכיר כמה כאלה. שומעים? איך ידע אביי להגיד כזה דבר? לא היה טלסקופ, לא היה כלום. תראו איזה חוכמה היה להם. והיום אנשים מזלזלים בהם. רביי, זה רק דרבנן, נכון? זה לא דאורייתא. אז אין בעיה, נכון? אין בעיה, רביי, אין בעיה. תגיד שאין בעיה, נו. איי, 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 איי. טוב, בוא נראה דפסטר ונסיים, נו. איי, איי, איי. הגמרא אומרת, מסכת דרך ארץ, לא ישתה אדם מהכוס וייתן לחברו מפני סכנת נפשות. שומעים? אל תשתה מים, ועכשיו החבר שלך ישתה מהפה שלך, אז אתה יכול למות מזה. אם יש לו מחלה, אתה יכול למות מזה. תכף, חכו, תראו, זה דבר מדהים פה. הגמרא אומרת, בצוואת רבי אליעזר מבוארת הסיבה. לפני 2,000 שנה הוא כתב את זה. מה כתוב? שמא יש לו חולי בגופו, ויצא מפיו לאותו שארית בכוס. והגמרא אומרת, הרי ברור שמדובר על כל אדם, אפילו בריא. אלא מה הגמרא אומרת לך? אם הוא היה חולה, אז היית צריך לדעת שהוא חולה. אבל הוא בריא. אבל אם אתה תשתה מהפה שלו, אתה יכול להיות חולה ולמות. איך אפשר למות מבן אדם בריא? יש לו חיידק בתוך הגוף, אבל לא התפתח. חי, יושן בפנים. נכנס אצלך בגוף, מתפתח ואתה מת. ככה קורה לאלה שיש להם HIV. יש אחד נכנס בתוכו HIV, 20 שנה חי. יש אחד עבר, נדבק ממנו, נכנס HIV, 6 חודשים מת. זה רק השם יודע למה. אבל דבר מבהיל, הגמרא אומרת, אל תשתה מהפה של אנשים, אפילו אם הם בריאים והם חיים. למה? יכול להיות חיידק אצלו שיעבור אצלך וישפיע עליך ועליו לא משפיע. זה דברים שאף בן אדם לא יכול היה לדעת לפני 2,000 שנה. רק מי שקיבל תורה מבורא עולם, היה לו את הסודות האלה. ואומר לך, אמר שמואל, פצע שנוצר ממכת ברזל, סכנת חיים יש בו. שמעתם על טטנוס? טטנוס, הזריקה, מצילה חיים. אבל הגמרא כבר ילדה על טטנוס לפני 2,000 שנה. הגמרא אומרת, פצע מברזל, יש בו סכנת חיים, אפשר לחלל שבת. ילד קיבל נחתכה לו הרגל מחתיכת ברזל, מותר לחלל עליו את השבת. למה? בברזל יש חלודה, החלודה הזה זה סכנת חיים, זה נכנס בפני, זה יכול להרוג את הבן אדם. מסמר, כל דבר של ברזל.
מהר תחלל שבת על הילד שיצילו אותו. אבל זה רק בדורנו לא מזמן גילו את זה והתחילו לתת זריקות טטנוס. אמר רבי יוחנן, קסה דחרשין ולא קסה דפושרין. עדיף לשתות מים עם כישוף בפנים ולא מים פושרים שלא ירתיחו אותם. הרבה לפני לואי פסטר, לפני 2000 שנה, עדיף תחשב יבוא איזה גוי, ישים כישוף בתוך המים, אדברה, קדברה, וו, וו, כל מיני דברים, שם לך בתוך המים, עכשיו אתה תשתה? לא תשתה, מה זה? זה מי יודע מה עשה בפנים. אומרת הגמרא, תשתה, אל תדאג, זה פחות גרוע מלשתות מים פושרים. מים, הבאת מים מהים, מים פושרים שלא ירתיחו אותם, יותר מסוכן. מה? אומרת הגמרא, שלא ירתיחו אותם, ולא המרן אלא בכלי מתכות. על מה מדובר? במים שהבאת אותם בכלים של, כלים של ברזל. אבל בכלי חרס לטלנבה, אם זה כלי חרסינה אין מה לדאוג, רק בברזל יש את החיידקים האלה. תשמעו טוב, זה דברים שנכתבו לפני 2000 שנה, זה רק לא מזמן גילו את זה באוניברסיטה חביבי, זה אף אחד לא ידע לפני 2000 שנה כאלה דברים. תשמעו טוב, והגמרא אומרת, ובכלי מתכות נמי לא אמרן אלא דלא צוויץ. זאת אומרת, הגמרא אומרת, גם מה שאמרנו לך שזה מסוכן בכלים של ברזל, זה רק בתנאי שזה לא רתח. אם זה רתח, אפילו בכלי ברזל אין מה לדאוג. אבל דצוויץ, לטלנבה, אם רתח אין סכנה. זה מדע של פרופסורים הכי מפורסמים שיש, הגמרא ידע. והיום יש להם מיקרוסקופ, ויודעים ובודקים. אחד התגליות החשובות בהיסטוריה שהצילה מיליוני בני אדם היא התרופה לכלבת. בספר מבוא שערים שנכתב בדורו של לואי פסטר מובאת עדות ידידו הקרוב דוקטור ישראל מיכל רבינוביץ. לואי פסטר קיבל את היסוד למחקרו מן התלמוד. הרב רבינוביץ, אשר היה גר בפריס, תרגם את התלמוד לצרפתית. כשעיין פסטר בתלמוד בסדר מועד, הופתע לגלות את המשפט הבא: מי שנשכו כלב שוטה, חולה בכלבת הכוונה, מאכילים אותו מחצר כבד שלו, לוקחים מהכבד של הכלב הזה, ומפה באה התרופה. איך הגמרא? הגמרא אומרת, כלב עם כלבת נשך בן אדם, מהר חייבים לתפוס את הכלב הזה, לקחת לו מהכבד, משם אתה תמות, משם זה יציל אותך. חייבים למצוא את הכלב הזה. מהכבד שלו לוקחים נוגדנים ומזריקים, וזה ילחם ויציל לך את החיים. שומעים? אומר התלמוד, 5 דברים נאמרו בכלב שוטה: פיו פתוח, רירו נוטף, הפה של הכלב תמיד פתוח, כל הזמן נוזל לו רוק, אוזניו סרוחות, האוזניים שלו למטה, זנבו מונח בין רגליו, הזנב שלו נפל בין הרגליים, הוא מהלך בצידי דרכים, הוא תמיד נצמד לצד, הולך עקום. אם אתה רואה ככה כלב הולך בשכונה, נוזל לו הפה פתוח ונוזל ריק, אוזניים למטה, זנב הולך בצד, מהר מהר תברח, לפני שהשם ירחם נצטרך להגיד התגדל והתקדש. מהר לברוח. שומעים? למה? סכנת חיים. טוב, יש לי עוד הרבה דברים, אבל אין זמן. וגם ברוך השם, התבשלנו יפה מאוד פה היום. יש לי על הסוד במים, לפעמים המים קופים, לפעמים זה מתהפך. על כל סוגי עופות, כל מיני רפואות שחזל היה להם לרפא את העיניים. לא היה צריך משקפיים בימיהם. בן אדם לא היה רואה טוב, היו שמים לו משחה על הראש, הולך לישון בלילה, זה נכנס לו דרך המוח, מרפא לו את העיניים. הנה, הגמרא אומרת, שמעו טוב, הגמרא אומרת, אני קורא לכם, שמואל ריפא את עיני רבי על ידי ששם שם משחה תחת ראשו וחדרה עד לעיניו, בבא מציע פי היי. שומעים? הגמרא ידע שאישה שמקבלת מחזור מתחיל להיות לה בעיות בבטן. כל מיני דברים שהיום זה כבר ברור, כי המדע גילה את זה. ידוע לבהמות, ידוע לחיות. דוד המלך עשה ניתוחים לחיילים שלו, עשה להם חתכים ברגליים, ביטל להם את מערכת העצבים.
דוד המלך עשה ניתוחים, הוציא לחיילים שלו את הספלינט. יש כזה דבר שנקרא ספלינט. היה מוציא להם את זה, והם היו רצים בלי להתעייף. עשו ליפוסקשן לבן של רבי שמעון בר יוחאי. לקחו לו שני דליים מלאים בשומן. ניתוח שאיבת שומן, רבי שמעון בר יוחאי, הבן שלו רבי אליעזר, היה כבד אב בשר. שני דליים של שומן הוציאו לו מהבטן. והגמרא אומרת, השכיבו אותו על שיש. למה? שיש זה האבן הכי סטרילית בעולם. זאת אומרת, הרבה מהדברים שהיום אנחנו מתפלים, הרופאים יודעים, זה כבר חכמים ידעו אז. אף אחד בעולם לא ידע את הדברים האלה. ואיך ידעו את זה החכמים? או שהיה להם רוח הקודש, או שקיבלנו את זה במסורת מהר סיני. למשל בעברית, אם יש דבר מיוחד, קוראים לזה יוצא דופן. שמעתם את הביטוי הזה, יוצא דופן? מה זה נקרא יוצא דופן? מה זה בדיוק הפירום? מאיפה זה בא יוצא דופן? יוצא דופן in English means exceptional. Exceptional, unique. מה, למה קוראים לזה יוצא דופן? יוצא דופן, הכוונה יצא מהצד. יצא מהצד. תינוק שהוציאו בניתוח קיסרי. לפני 2000 שנה, החכמים, שאישה היה לה בעיות בלידה, היו עושים לה ניתוח קיסרי. תינוק הזה שיצא מהבטן, קראו לזה יוצא דופן. על כל 100 לידות, נגיד אולי היה איזה אחד כזה, אז קראו לו יוצא דופן. עד היום בעברית, דבר אחד שפעם בכמה זמן קורה, קוראים לזה יוצא דופן. זה בא על הניתוח קיסרי שהחכמים היו עושים לפני 2000 שנה, היו יודעים להוציא את התינוק מהבטן. לפני 2000 שנה לא היה בתי חולים כמו היום. כבר אתה, ותינוק הזה פטור מפדיון הבן, כי הוא לא נולד מתוך הרחם ישיר, אלא הוציא אותו מהבטן. שומעים? אז כל הדברים האלה אתה רואה, הגמרא דיברה עליהם, כמה כוכבים יש בקימה, כל השואה שיצא מהגרמנים, מאסב, כל מה שיצא בגרמניה, כל הדברים האלה, כל מה שהגרמנים אמרו, דילוגים על השואה בתוך התורה, תראו קטע פה בתורה שמספר שיום אחד תהיה שואה, שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו ויסתיר פניו, אתם שומעים? ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוקי נכר, הארץ אשר הוא בא שמה בקרבו ועזבני, והפר את בריתי אשר קראתי אותו וחרה פי בו ביום ההוא, ועזבתים והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול ומצאו רעות רבות וצרות. ואמר ביום ההוא הלא, אל כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה, ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה, כי פניי לאלוהים אחרים. השואה פה הרבה רבנים, הרבה צדיקים גם. נכון, תכף אני אסביר לך למה. התורה אומרת שהשם אמר למשה, אחרי שאתה כבר תהיה בעולם עם אבותיך, אברהם, יצחק ויעקב וכל הצדיקים בגן עדן, יום אחד העם הזה יקום ויבגוד בי. לא ישמעו בקולי, יתחתנו עם הגויים, יעזבו את התורה, יהיה שנאת חינם, יהיה הרבה מחלוקות, פוליטיקות, חילולי שבת, מורידים את הכיפה, הכל יהיה. תדע לך, ביום ההוא, וחרה פי ביום ההוא ועזבתים, באותו זמן, אני כל כך יכעס עליהם שאני אעזוב אותם. פעם הבאה שמישהו שואל אותך, איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה? תענה לו, הוא לא היה. הוא כבר אמר מראש שיהיה יום שהוא לא יהיה שם. הוא ישאיר אותנו בידיים של האימח שימם האלה, וזה מה שהיה. לכן אנשים לא מבינים, איך השם נתן שיהיה כזה דבר? התשובה, הקדוש ברוך הוא הזהיר על זה בתורה, על 3,000 שנה הוא חיכה, עד שכבר לא הייתה ברירה מבחינתו. ומה כתוב? וחרה פי ביום ההוא, אני מאוד יחס עליהם, ועזבתים, אני אעזוב אותם. והסתרתי פניי מהם, אני לא מסתכל עליהם, והיה לאכול, הגויים יאכלו אותם, ומצאו רעות רבות וצרות, כל הטרגדיות שרק אפשר יבוא עליהם חס וחלילה. ואמר ביום ההוא, היהודים יגידו באותו יום, אין אלוקים,
אין אלוקים בקרבנו, אין כאן הקדוש ברוך הוא. תראו איך הקדוש ברוך הוא כבר הודיע למשה על השואה, תראו מה זה, זה כתוב בתורה בפרשת וילך. שומעים? אומר, ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא, אני לא אהיה שם, התחבא, זהו. למה? על כל הרעה אשר עשה כי פנה אל אלוהים אחרים. בגלל שבגדו בי, עכשיו תבינו, לא כל עבודה זרה זה רק מי שהולך ומשתחווה לפסל. עבודה זרה פירושו שבן אדם נותן כוח לעוד מישהו חוץ מהקדוש ברוך הוא. הוא תולה תקוות בעשיר, הוא תולה תקוות ברב, הוא תולה תקוות בביזנס, הוא תולה תקוות בכוכבים, הוא תולה תקוות בכל מיני דברים. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר, יש עוד משהו חוץ מהשם, מיד אתה נהיה עובד עבודה זרה. ככה זה הגדרה של עבודה זרה. עכשיו הייתם אומרים, רגע. נכון שכתוב כאן טרגדיה גדולה, נכון. אבל מאיפה אתה יודע שזה השואה? תראו משהו מבהיל. בתוך הקטע הזה, הקדוש ברוך הוא הכניס את המילה השואה בצופן. צופן! אתם רואים את ההי הירוקה למעלה? תסברו 49 אותיות מקבלים שין. 49 אותיות מקבלים וו. 49 אותיות מקבלים א'. 49 אותיות מקבלים ה'. השואה. השואה. אם פעם בן אדם שואל אותך איפה השם היה בשואה, תגיד לו הוא לא היה. ואם הוא יגיד לך איך השם נתן שיהיה שואה, תגיד לו, השואה זה ההוכחה הכי חזקה שהתורה ניתנה על ידי זה שבראת העולם. כי אף אדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב 3,250 שנה לפני שהגנצים באו עם מחשימם, שיום אחד תהיה שואה והגויים יחלו אותנו, ולא רק זה, הכניס את המילה השואה בקטע הזה בדילוג שווה. מי יכול היה לעשות כסדרה? מי ידע לקרוא לזה השואה? השואה זה מילה מודרנית, זה אנחנו קראנו לזה השואה. לפני שהייתה השואה לא ידעו מה זה המילה שואה. זה כבר מוצפן לפני 3,300 שנה בתורה. יום אחד תהיה שואה. שואלים אותך, למה הייתה שואה? כי עזבנו את הקדוש ברוך הוא, ואין מה להתבייש. אין מה להתבייש, אנשים רבנים פוחדים להגיד את זה לאנשים. אין מה להתבייש, להפך, אם אתה לא עונה להם, הם אומרים, אני לא רוצה שום קשר עם הקדוש ברוך הוא. למה? אם הוא נתן לשואה לקרוא ככה סתם, מה זה? סימן שגם צדיקים מתים, גם רשעים, זה אין הבדל. ברגע שאתה מראה לו שזה היה כתוב בתורה וזה עונש, אז הבן אדם מתחיל לחשוב פעמיים, הוא אומר, רגע, מעניין, מה עשו שם? שהקדוש ברוך הוא כל כך כעס. תדעו לכם, בגרמניה 80% מהיהודים היו נשואים לגויות. ערב תחילת השואה כמעט כולם התחתנו עם גויים. תנועת ההשכלה כבר 150 שנה הפילה אלפים של תלמידי ישיבות בפח. היה דברים נוראים. בפולין אמנם הרוב עדיין היו דתיים, היו הרבה חסידויות שם. שאל היהודי היקר פה, אבל הרבה רבנים נכנסו לאש. הרבה צדיקים נכנסו לאש. אז א', כתוב בגמרא שנגזרת גזרה על עם ישראל או עלינו, הקדוש ברוך הוא משאיר אותנו ביד של השטן וניתנת לו רשות להשחית, ואינו מבדיל בין הצדיקים לבין הרשעים, מחלה את כולם. אבל מה? לפחות הצדיקים הולכים לגן עדן. אמנם הם סבלו ומתו, לפחות יש להם עולם הבא. יש כאלה לא עלינו, עם כל הסבל שלהם, מרוב העבירות שלהם, גם עולם הבא לא בטוח שיש להם. זה לא כל כך פשוט. שומעים? אבל אני אגיד לכם עוד סיבה. אני רוצה רק להבהיר הבהרה אחת. אני לא מדבר בשמו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מינה אותי לדובר שלו. אני לא יודע מחשבות עליון. אני לא יודע למה השם עושה מה שעושה. אני רק יודע לקרוא. זהו. אני רק קורא מה שכתוב. שער אני לא יודע. אולי יש להשם עוד סיבות. אולי היו דברים באירופה שרק השם יודע, אני לא יודע למה. אולי זה גלגולים של אנשים שהקדוש ברוך הוא גלגל אותם לסבול ולקחת אותם. מי יודע? הרב עובדיה יוסף זצ"ל אמר שכל אלה שמתו בשואה זה גלגולים של אנשים שהשם גלגל במיוחד כדי שיעברו את זה, כדי שיהיה להם תיקון.
קפצו עליו כל העולם, שחטו אותו בתקשורת. חודש ימים לא עזבו אותו. מי אתה? מה אתה יודע? מה זה בכלל גלגולים? בן אדם שלא מבין, אז הוא צועק. אתם צריכים לדעת שאנשים אומרים לי, מה אתה אומר שהשואה היה עונש? מי אמר לך שזה היה עונש? מה, אתה מדבר בשם הקדוש ברוך הוא? אז אני עונה להם, אז מה זה היה? פרס? מה זה היה? מתנה? תגידו לי אתם מה זה היה. אתם אומרים שזה לא היה עונש, אז תגידו לי מה זה היה. אם תגידו שזה סתם טבע, אז אתם כופרים. אתם אומרים אין קדוש ברוך הוא בעולם. אתם נגד 13 עיקרים, אתם לא מצטרפים למניין. מה, זה רשע מרושע. אחד שאומר שעלה נופל מהעץ בלי רצון השם, אדם כזה הוא אפיקורס, הוא כופר. זה נגד ה-13 עיקרים של התורה, שהכל בהשגחה. אז להגיד שקורים סתם דברים בעולם לאנשים, אין דבר יותר גרוע מזה. אין, אי אפשר להגיד כזה דבר. להגיד למה זה קרה, אנחנו לא תמיד יודעים. אבל במקרה הזה כתוב מפורש. אני מראה לכם על המסך. ואני לא כתבתי את התורה. והקדוש ברוך הוא לא התייעץ איתי מה לתת ואיך לתת ומתי לתת. אבל אני אגיד לכם, אני הקטן גם יש לי קצת דעה. קצת. עד עכשיו אמרתי לכם מה שכתוב. שאל אותי, אבל למה צדיקים גם כן מתו? כתוב שצדיקים ורשעים בזמן הגזרה כולם הולכים ביחד. ככה כתוב. אבל אני יש לי עוד סיבה. כתוב בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. יהודי שרואה יהודי אחר, חבר שלו, דוד שלו, שכן שלו, לא יודע מה, הורים שלו, שהם מחללי שבת ומתחתנים עם גויים ואוכלים טרף ומתלבשים לא צנוע וכופרים בהשם וזרקו את הכיפה לפח ולא שומרים מקווה ולא טהרת משפחה, והוא לא אומר להם שום דבר. הוא שומר מצוות, הוא שומר שבת. בא בני דודים שלך יושבים אצלך בליל הסדר, 3-4 בני דודים שלך מחללי שבת, כל הפסח ישבת איתם יומיים בבית, שום דבר אתה לא מדבר איתם, שישארו חילונים מצדך, לא מפריע לך. אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה לא אכפת לך שהבנים שלי עבודים, סימן שלא אכפת לך ממני. אם אתה רואה שהבנים שלי התרחקו ממני והם עבודים, הם לא שומרים כלום, בגדו בי, מרדו בי, אוכלים לי את הלב יום ולילה בהתנהגות שלהם, ואתה עם הכובע שלך ועם החמין של שבת ועם הגמרה מבסוט, וזה לא שורף לך את הלב, ואתה לא מוכן לתת כסף לא לדיסקים ולא להביא אנשים לשיעורי תורה ולא לארגן שיעורי תורה, כל הדברים שצריך לעשות, אז ממילא במה אתה עדיף עליהם? הוא לא אכפת לי ממני, הוא לא אכפת לו ממני, ואתה לא אכפת לך ממני, אתה אכפת לך רק מעצמך, בגלל זה אתה שומר שבת. אתה שומר שבת כי אתה פוחד מהעונש, כי אתה יודע, מחלל שבת נכרתה הנפש העיר, כשבח הוא קוראת אותך, אז אתה פוחד, אז אתה שומר שבת, אבל אם באמת היית אוהב אותי, לא היה מציאות שיהודי לידך יחלל שבת ולא תצרח. לא יכול להיות כזה דבר. אין, זה לא מסתבר. אני, איזו אישה אחת אמרה לי, אני רוצה לשמור שבת, אני שומרת, אבל בעלי לא נותן. כל שבת בכוח נכנס לאוטו. אמרתי לה, בגלל שלא אכפת לך מספיק. אומרת, מה, אני רבה איתו כל שבת, מתחננת אליו. אמרתי לה, את רוצה שהוא יתחיל לשמור שבת? פעם הבאה שהוא בא להיכנס לאוטו, תרוצי לרחוב, תשכבי על הרצפה, מאחורי האוטו. תגיד לו, אתה רוצה לנסוע בשבת, תעלה לי על הראש. אומרת, מה? אמרתי לה, כן, תצרכי ותפקי ותגידי, אתה רוצה לחלל שבת? תהרוג אותי קודם. והוא יתחיל להגיד לך, מה קרה לך? מה, את משוגעת? מה, את כזאת פנאטית? את רוצה להיות דתייה, תהי דתייה, עזבי אותי בשקט. ככה הוא יגיד לך. ככה הוא באמת אמר לה. שהוא יגיד לך את זה, תגידי לו, אדוני, בתורה שלי ושלך כתוב, לחלל שבת זה עונש יותר גרוע מרצח. ככה כתוב בתורה, לא אני אמרתי, לא הרב מזרחי ולא הרב עובדיה ולא הרב לא יודע מי. ככה כתוב 12 פעמים בתורה. אתה מאמין בתורה? כן או לא? אז הוא יגיד כן, כי הוא קצת שומע מצוות. אז שמה כתוב שלחלל שבת זה אבון יותר גדול. מה, אתה לא רואה את העונש? העונש יותר חמור. אין לו חלק לעולם הבא. הנשמה שלו נחרטת לנצח. מה אתם חושבים, זה צחוק?
רוב היהודים לא יודעים את זה. זה היה סיבה שהם חללים שבת. לא יודעים, מה יודעים מיד היו שומרים שבת. מה רע בלאכול חמין ולבוא קצת לבית הכנסת ולפגוש אנשים ולהתפלל קצת ולישון? מה רע? מה אפשר? מתים מזה? מה, כל כך סובלים מזה? אני שומר שבת, אני סובל מזה? הם שומרים שבת פה, הם סובלים מזה? מה, שטויות. זה רק סוויץ' בראש. ברגע שקיבלת את ההחלטה, אתה עושה את הסוויץ' בראש, מקסימום 3 חודשים קשה לך להתרגל, זהו. מקסימום, לפעמים חודשיים, חודש, שבועיים. יש אנשים כבר מהשבת הראשונה מתים מכיף. איזה כיף היה לי. בואו תראו את האימילים שאני מקבל כל יום. שמרתי שבת, איזה שמחה, כאילו זכה בלוטו. הוא כותב לי מהארץ, כבוד הרב, הוא היה בהרצאה שלי עכשיו בארץ. כבוד הרב, שמרתי שבת, איזה התלהבות. למה? פתאום הרגיש מה זה שבת, הנשמה שלו הרגישה. זה הבעיה. אלה שהיו שם, היו דתיים לעצמם, אבל נתנו לכל העם לדרדר ולדרדר ולדרדר. אף אחד לא הוכיח, אף אחד לא בא לחילונים, מה אתם עושים? ולאט לאט כמעט כולם ירדו מן הדרך. אם היו צועקים בהתחלה, צורכים, משתוללים, עושים דברים, אז אנשים הפוחדים, אומרים, בוא נה, תראה איך מגיבים. אבל ברגע שרואה הרב, אומר לו, גוד שבס, הוא במכונית, לא מפריע לו. הוא עובר מהבית הכנסת, יש בר מצווה, קם, let's give you עלייה. מה give him עלייה? הוא מחלל שבת, אסור לתת לו עלייה. זה נגד ההלכה. No, no, over here we don't keep this. Over here you're welcome. גם טוני is welcome, גם קריס is welcome, גם מוחמד is welcome, as long as he's not from the Hamas. כולם welcome. כל הגיורים הבלוף שעושים היום בעולם, תופסים כל מיני גויים שלא שומרים מצווה אחת, הבן אדם רוצה לגייר את הגויה, נותן לו צ'ק שמן, פתאום הם כבר רוקדים בחתונה שלו עם הכובעים השחורים שלהם. הצ'ק הכשיר הכל. הבנתם? למה זה? למה זה? כי אין גרם של יראת שמיים, הכל שקר, הכל צביעות. הבנתם? צריכים, אנשים צריכים להיזהר, כל העולם יש גיורי בלוף. כל העולם יש גיורי בלוף. אני עכשיו הכרתי איזה חייל שהיה בצבא, אומר לי, אני התגיירתי. נראה כמו עמלק. אמרתי לו, אתה שומר מצוות? אומר, לא. אמרתי לו, שמרת אי פעם? אומר, לא. אמרתי לו, אז איך התגיירת? גיור זה קבלת מצוות. גיירו אותו, הוקוס פוקוס. נתנו לו רובה, נהיה שמשון הגיבור. הבנתם? כל העולם יש גיורי בלוף בשביל כסף. כל העולם. נותנים כסף, הכל זה. אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים. אני פעם אחת זכיתי להכיר איזה בחור שהוא בא להרצאה שלי, והוא עשיר מאוד מאוד הבן אדם הזה. הרוויח 60 מיליון דולר בשנה של עבודה. הרוויח המון כסף, נהיה עשיר מאוד. הוא התחיל לבוא לשיעורים, חזר בתשובה. שם ציצית, התחיל לשמור שבת, הבאתי לו תפילין מהארץ. טוב? עכשיו, הייתי צריך ללכת לבית שלו, יש לו בית ענק, אחוזה. אתם יודעים מה זה אחוזה? מנשן. גר ליד כל השחקני קולנוע, כל המפורסמים, במקום מאוד מיוחד בלונג איילנד. ואני הלכתי לשים לו מזוזות בבית, והתחיל הבן אדם להתחזק, ואמר, יום אחד הוא בא אליי לשבת, הוא ראה תמונה של הבחורי ישיבה אצלי, בישיבה שלי בירושלים, עם הטלית והתפילין, יושבים, לומדים כל היום עם תפילין. אז יש לו נשמה יהודית. אמנם הוא לא חרדי עדיין, אבל הוא התחזק. אומר לי, what's this? אומר לו, that's my ישיבה. מה, באמת? איפה? בירושלים? ככה הם יושבים כל היום לומדים? כן. כמה עולה לך ישיבה? אז זה היה 54,000 דולר בשנה. היום זה יותר מכפול, ברוך השם, כי גדלה הישיבה. אמרתי לו, 54,000. אם זה היה באמריקה, היה עולה פי 4. בארץ הכל יחסית זול. אומר לי, I want to sponsor it one year. בשנייה. שנה שלמה, אמרתי, השתבח שמו. טוב, בבקשה, מוצאי שבת, רשם צ'ק. שנה הוא עשה ספנסר לישיבה. עכשיו, אני רואה שכל הזמן הוא, יש לו גויות, חברות, גויות. הולך עם הגויה ההיא, הולך עם הגויה ההיא. עכשיו אני אומר לו, אסור ללכת עם הגויות האלה. מה אני אעשה? אני בחור אבק. אני בן 30 ומשהו, מה אני אעשה? מה אני אשב בבית כל היום? אמרתי לו, זה הביאה לך חורבן הגויות האלה, זה עבירות חמורות. נמצא לך בחורה טובה,
תתחתן ותפסיק עם העץ הרע. בקיצור, לא עוזר שום דבר. בן אדם ששקוע בדבר הזה, בסוף, יום אחד ישבתי איתו ללמוד איתו, פתאום אני חטפתי לו את הטלפון מהיד, אני מסתכל, חצי מהמספרים, דיז, קריסטין, סנדרה, ג'נפר. אמרתי לו, מהר אנחנו שוברים עכשיו את הטלפון. אמרתי, יש לו את כל המספרים של כל הפרוצות שלו, עכשיו נרסק את הטלפון, נלך שיקנה חדש, להרוויח קצת זמן. עד שאין לו, אין לו את הטלפונים שלהם. יש את הצ'ק בחזרה? תשמעו טוב, לא, הצ'ק כבר הלך לירושלים, אל תדאג. בקיצור, תשמעו את המעשה. בקיצור, הבן אדם הזה הסכים. אומר לי, אבל יש לי זוג עגילים, שזאת שהייתי איתה אתמול בלילה, אני צריך להחזיר לה, היא שכחה אותם אצלי בבית. אמרתי לו, מטומטם, היא לא שכחה, היא השאירה אותם בכוונה. ראתה שאתה עשיר, גר בכזה בית, מצאה תירוץ להגיד, שכחתי, שתביא אותה. אומר לי, מה אתה חושב שאני מטומטם? אני לא יודע. אמרתי לו, תביא לי את העגילים, אני אסע להחזיר. שלא ילכו. הלכתי לשם, זרקתי לה, לא רוצה להגיד לכם את הפרצוף שלה, זאת העגילים. אמרתי לו, תעזבי אותו בשקט, תזערי. נבעלה ממני, באתי לה עם הכובע שחור, ככה, צעק עליה, רבה, היא נבעלה ברחה. טוב, אז אני כבר מבסוט, הבן אדם מתחזק, טוב. לאט לאט עובר זמן, יום אחד החליט לנסוע לפלורידה. נוסע לפלורידה. פלורידה, השם ירחם, לא צריך לספר לכם מה הולך שם. אחרי שהוא היה בפלורידה, פתאום אני שומע, הכיר איזה רוסייה אחת. איך ששמעתי ככה, ידעתי בעיות. הלך לקנות איזה שעון יוקרתי, הרוסיות עומדות שם ליד החנות, לתפוס דק שמן. תפסה יהודי, מיליונר, מכונית של חצי מיליון דולר, בחור חמוד, התלבשה עליו, כמו עלוקה, לא מוותרת. אומר לי, אני חייב, אני מגייר אותה. אמרתי לו, אין כזה דבר לגייר אותה, תשכח מהשטויות האלה. היא עכשיו תתגייר בשבילך, אם היית מוחמד, היא הייתה מתאסלמת, זה לא נקרא גיור. גיור זה שהתגיירה בלי קשר אליך, ועכשיו הכרת אותה, זה משהו אחר. זה לא גיור אמיתי, הילדים שלך היו גויים, תיזהר. אתה לא יכול לרמות את הקדוש ברוך הוא. אל תהיה קיצוני, רבי, אתה תמיד יותר מדי. למה הרב ההוא לא אמר לי? למה הרב ההוא לא אומר לי כלום? אומרים, תגייר, בסדר. מה לא עשיתי להפריד אותו ממנה? לא הלך. להפסה אותו, יום אחד שולח הזמנות, מתחתן. אמרתי לו, איך אתה מתחתן? מה? אומר, התגיירה. מה התגיירה? תוך יומיים התגיירה? שלח אותה לאיזה גיור מי יודע איפה. אמרתי לו, אתה חייב להפסיק את החתונה הזאת. אומר לי, אתה גם תבוא לחתונה, הוא אומר לי. אמרתי לו, אני בשום פנים ואופן לא בא לחתונה. אומר לי, הרב ההוא יהיה, והרב ההוא יהיה, מתחיל להגיד לי שמות. אמרתי לה, רוצים לנכת שילכו, אין לזה מקור בהלכה. יהודי מתחתן עם גויה, זה טרגדיה נוראית בתורה, אני לא יכול לעמוד שם. הוא אומר לי, אני גמרתי איתך אם אתה לא בא. אם אתה לא תבוא, אתה מבאש אותי. אמרתי לו, אני אמנם מכבד אותך וכואב לי מאוד עליך. אם אתה רוצה את הצ'ק שלך חזרה, נדאג לאסוף את הכסף ולהחזיר לך את זה, אין בעיה. אבל אני לא דורך בחתונה ביום שאתה מאבד את העולם הבא שלך, אני לא אבוא לרקוד שם, תשכח מזה. סגר לי את הטלפון בפנים, מאז הוא שונא אותי שנאת מוות. התחתן עם הגויה. ומה קרה? אלה שקיבלו כסף, יעני לגייר אותה, דישה מה קריסטינן מוסטפה. ככה רוקדים שם עולם של שקרים וצבועים. אם אתם רוצים שאלה יהיו אלה שמלמדים אתכם תורה, זה בחירה שלכם, אני לא אגיד לכם מה לעשות. אני הייתי מתרחק מטיפוסים כאלה כמו מאש. לא אכפת לי כמה גודל הזקן שלהם ואיזה גודל הכובע וכמה שנים קורה לעצמו כך וכך. צריכים להתרחק מהאנשים הצבועים האלה. כשיבוא המשיח, אחד מהם לא יישאר מכל אנשי השקר האלה. ההיסטוריה מלאה בכאלה סיפורים. אנשים שאין להם יראת שמיים, יהודי מתחתן עם גויה והוא הולך ורוקד כאילו שום דבר לא קרה. למה? נותן לו צ'ק. צ'ק מכשיר את הממזרים. זה העולם שאנחנו חיים בו. הבנתם? זו האמת. אני את שלי אמרתי, אני נוסע עוד כמה שעות חזרה לניו יורק. הכרתי פה אנשים נפלאים, ברוך השם. גם אלה שהתלוננו, גם אלה שהפריע להם, ככה זה היצר הרע, זה סימן טוב. סימן שהדברים נכנסו להם ללב ומפריעים להם.
מי שלא צועק ומשתולל, סימן ששום דבר לא נכנס אצלו. מי שקם ומתעצבן ונהיה אדום, ולמה אמרו לי ככה וזה, אל תזכה, זה סימן טוב. לפחות חלק מהאמת מפריע לו. יש אנשים יושבים אדישים 20 שנה, שומעים מוסר, שום דבר, מחייך. וואטסאפ, כבוד הרב, how are you? מה עכשיו, איפה היית? שעתיים צעקו, מראים לך פסוקים מהתורה, כאילו לא, אין לו נשמה בגוף. אבל אתם בעזרת השם אל תהיו ככה. אתם תתעוררו, קחו דיסקים פה, הדיסקים פה זה אש. אנשים שמתחילים לשמוע את זה, תוך שבוע, שבועיים, תשים לשמיים. אל תתפלו אם כל החיים שלכם יתהפכו לטובה. תתחיל להיות מקושר להשם, זה יכניס לך אמונה, זה יכניס לך עושר. התורה הורגת את היצר הרע, התורה הורגת את היצר הרע. אתה בביזנס, אתה בחנות, אתה במכונית, אתה בטיסה. אל תשמע מוזיקה ושטויות. רק דברי תורה, כל שעה תנצל, כל שעה תורה זה 60,000 מצוות. 60,000 מצוות כל שעה. לא חבל להחליף את זה באיזה כמה מוזיקה של מטופשים, מה זה ייתן לך? לשמוע מוזיקה זה לא מצווה. לשמוע תורה זה מצווה, שעה לימוד תורה 60,000 מצוות. כל דיסק פה 30 שעות. עולה לי הדיסקים האלה דולר. אני אומר לאנשים שתורמים לי את הדיסקים, אני אומר לו, אני אשאל אותך שאלה. עכשיו אנחנו נותנים ליהודי 30 שעות תורה בדולר. אפילו לא יחזור בתשובה. אפילו לא ישתנה. כלום. אבל 30 שעות תורה שמע, כבר זה שווה יותר מדולר. אני מוכן לקנות 30 שעות תורה גם ב-1,000 דולר. 30 שעות תורה זה 60,000 מצוות לשעה. חפץ חיים עשה את החשבון, לא אני. חפץ חיים. 30 כפול 60,000. כמה זה? 1,800,000 מצוות בדולר. אני רוצה לראות אתכם עושים 1,800,000 מצוות ב-700 שנה. 700 שנה תחיה, כל מה שתעשה, תפילין מצווה אחת, ציצית עוד מצווה, תפילין של ראש עוד מצווה, ברכת המזון עוד מצווה, נו מה? נטילת ידיים עוד מצווה, קריאת שמע בוקר וערב עוד שניים, תחשב, תחשב, אולי תגיע ל-1,000. מי יגיע ל-180,000 מצוות? בדולר? עכשיו בן אדם נתן 1,000 דולר, תחשוב, זה 180,000 כפול 1,000. ולא עשה כלום. וגם אתה צריך ללמוד תורה, לא מספיק לתרום. בן אדם עצמו צריך כל הזמן להיות מקושר לתורה. אם בן אדם יצא מהחדר פה בקבלה, שמהיום והלאה הוא מתחיל לשמוע לפחות כל לילה שיעור, כל יום, לילה, יום, בוקר, לא משנה, באוטו, בבית, בדרך, שיעור אחד ביום, אני מתחייב לכם, הנה עדים פה, תוך חודש ימים יהיה פה מהפכה. חודש ימים יהיה מהפכה ענקית פה במילאנו. כל מקום שהייתי ואנשים, קבוצה של אנשים התחילו, נהיה מהפכה בעיר. אני משאיר כאן את הדיסקים, קחו לכם כמה שיותר דיסקים. מה שישאר, היהודי היקר ייקח איתו ללונדון, כי אני הבאתי רק אנגלית, לצערי, הייתי צריך להביא גם עברית. אני אשלח לכאן קופסה עם עברית בלי נדר. אני אשלח לכאן קופסה עם עברית בדואר, ואתם, מי שלא יכול לשמוע אנגלית, ישמע עברית. בינתיים, האנגלית שלי היא לא של האוניברסיטה, כן? אפשר להבין אותה. תודה רבה, כל טוב, שבוע טוב.